יופי, אז ברוכים הבאים. שוב, אני מתנצל על האיחור שנבע מאיזשהו פקק תנועה אימתני. אנחנו ב-20 לחודש, שיעור מספר 8, ואנחנו התחלנו בשבוע שעבר את נושא המעבד מבוסס פייפליין. ראינו שתמון בו פוטנציאל מאוד גדול לשיפור ביצועים בזכות היכולת שלו לעבוד על כמה הוראות בו זמנית, סוג של מקבול. ויחד עם זה מיד זיהינו שזה גם מייצר בעיות חדשות שקראנו להם dependency, data dependency וגם control dependency, ואפילו עברנו על מנגנונים לזיהוי, זאת אומרת איך החומרה יכולה למשל לזהות את זה, קראנו לזה scoreboard, ועצרנו בשקף 53, אם אני לא טועה, תכף אני אעלה אותו. כן, במצגת שנקראת פייפליין 2. ואני גם רוצה להגיד לכם כמה דברים אחרים. השנייה, פשוט זה קצת עשה לי ריסטארט להתארגנות. אוקיי, עצרנו משהו באזור הזה, אבל באמת רגע לפני כן קצת אקטואליה, כי אני חושב שזה חשוב שבנוסף לחומר שאנחנו לומדים כאן, גם תראו כמה שזה נושא חי וקיים ובועט. אז אני רוצה להראות לכם שתי ידיעות ממש טריות, לא ידיעות, כתבות. דבר ראשון, מה שאתם רואים כאן, זה Communication of the ACM, זה כתב העת היוקרתי של האיגוד האמריקאי למחשוב, American Computing Machinery. וכאן בעמוד 60 נדמה לי, יש כתבה שממש באזורים שלנו, תכף, הנה, איך לתכנן אייזה, וזה גיליון מאי. הנה, אתם רואים כאן, לא רואים כאן, אבל זה גיליון למטה, זה כתוב, מאי 2024, ממש מאמר חדש, על תכנון של אייזה, ואנחנו דיברנו הרבה בהרצאות הראשונות על הטרייד-אופים באייזה מול המיקרו-ארכיטקטורה, מול אייזות אחרות, וזה נושא שעדיין מעסיק, זאת אומרת, זה לא נושא סגור. אחת התובנות, אגב, של המאמר הזה, שהוא כתוב בשפה קלה, ואתם יכולים לקרוא אותו, זה שאין אייזה אוניברסלית. זה הסתכלות קצת של סופרמרקט כזה, זה לא הכיוון. הכיוון הולך בעתיד לאייזות יותר מתמחות. אז יש באמת ג'נרל פורפוס כזה, אבל זה לא יישאר רק שם. היו הרבה מאוד נישות עם אייזות ממוקדות לכל מיני צרכים. סתם, ככה ידיעה טריה מעכשיו. ועוד משהו. אז רק נסגור את זה. אני עושה את המשחקים האלה עם המסך. טוב, ידיעה אחרת. שנייה, זה. יש לאובונטו כל מיני באגים שלא היו לי לפני זה. תכף נראה אם אני יודע לסדר את זה. אוקיי. הנה עוד ידיעה ממש טריה, גם כן, תראים, זה יוני 15, זה ממש מעכשיו, על באג במעבד אינטל i9, זה מה שיש גם בלפטופ הזה, אבל זה באג מאוד שקורה, לא בכל דבר, אבל שורש הבאג זה דברים שגם למדנו, זה באג במיקרוקוד, וזה כתוב כאן. הנה אתם רואים, המיקרו קוד פאץ' וכך הלאה, צריך לקרוא את זה יותר לפרטים, אבל זה באזורים של המיקרו קוד, ואנחנו גם דיברנו על זה. ככה שאתם רואים שזה עוד חיתוך בין הקורס שלנו לדברים שממש מעסיקים היום את העולמות האלה. אוקיי, אז זהו, אז זה שני דברים שרציתי לספר לכם עוד לפני התחלת השיעור, ובעצם יש לי עוד שני דברים שאני רוצה להגיד לכם. אני רוצה שזה גם ייכנס להקלטה, כי אני הפצתי בהתחלת השבוע הודעה בקשר למשרתי המילואים. אז אני רוצה, וקיבלתי כל מיני בקשות להסביר יותר. אז במודל אני כתבתי שיש הערכה חלופית בדמות
ניוד ציון בין תרגילי הבית למבחן. ואז אני רוצה להבהיר שקודם כל זה לא אומר פטור, זאת אומרת אם מישהו ששירת במילואים כמובן והגיש את האישור, זה לא אומר שהוא פטור מהגשה או פטור מלכת למבחן, אבל הוא יכול להעביר את הציון. כדוע לכם, הציונים של שלושת התרגילים במשקל כולל של 15%, וזה הדלטה שאפשר להעביר בין המבחן והתרגילים, וגם אפשר לרווח את מועדי ההגשה. זאת הערכה החלופית, נקרא לזה. אז זה דבר נוסף שרציתי לספר לכם, והדבר האחרון שרציתי לספר לכם, שהוא גם יכול להיות מעניין או רלוונטי, זה הנושא של פרויקטי גמר, הנדסיים. אתם שנה או ג', נכון? ועולים, מתחילים עכשיו להתעניין בזה. אז פשוט יש התעניינות בדבר הזה, ואני רוצה להראות משהו שאני מתכוון להציע אותו בשנה הבאה. שזה יכול להיות אולי מעניין למישהו. אני כבר סגרתי נושא אחד שהוא דווקא לא בא ממני, הוא שיתוף פעולה עם התעשייה, אבל זה נושא שאני כן יוזם אותו. ולפני שעה קלה העליתי אותו לאתר הפרויקטים, זאת אומרת, המספר הזה של הפרויקט זה מספר מתוך המספר הסידורי שם באתר. והפרויקט שאני רוצה להציע, עוסק ב-FPGA, רכיבי FPGA, שעליהם רץ קוד של הצפנה, AS128 נגיד, והקוד הזה מחייב מפתח. המפתח מחייב שימוש במחולל של מספרים אקראיים, וזה בעצם הכל גם כתוב כאן, והפרויקט יעסוק א' במימוש של הדבר הזה, על ידי כתיבת או הסבה של קוד בוורילוג, Verilog לתוך ה-FPGA, ולאחר מכן נעשות מחקר של מה שנקרא side channel, אותות צד, ערוצי צד. ערוצי צד, אתם מכירים את המונח הזה? זה מתייחס, נניח שיש איזושהי מערכת, אז אפשר נניח להתרשם כאן, נניח ממה שכתוב על המסך, על ידי זה שאנחנו קוראים את האותיות. זה הגישה הישירה. אבל מישהו אחר יכול להגיד, לא, אני רוצה למדוד את הזרם שנכנס למחשב, ודרך זה לדעת מה עכשיו מופיע לי על הצג. זה ערוץ צדדי, כאילו אני מנצל איזה עיקרון פיזיקלי אחר, כדי לדלות מידע מתוך המערכת שהוא לא הדרך הישירה, נקרא לזה ככה. והפרויקט עוסק בלנסות דרך מדידות זרם, מאוד עדינות, בתוך העלי של ה-FPGA, כדי לדעת מה הוא מבצע ברגע מסוים, האם הוא עכשיו מבצע את האלגוריתם של ההצפנה, האם הוא מייצר מפתח, והאם בעצם הרכיב הזה אותנטי. זאת אומרת, אני יכול להסיק אולי אם הרכיב הזה הוא הרכיב שאני סומך עליו, או שהוא מתנהג בצורה חשודה. אז זה הפרויקט שאני הולך להציע. זה אותו דבר באנגלית. מבחינת הדרישות שלי, אין לי איזשהן דרישות, הזכרתי שזה Verilog, שפת העבודה. הדרישות של הקורסים, הקורס של מעבדה של חנן, הקורס שלי, יכולת לקריאת מאמרים, כתיבת קוד, עבודה עם ציוד מעבדה, תיעוד, חריצות, עמידות ועמידה בלוחות זמנים, כל אלה נדרשים. קורות חיים וגיליון ציונים, זה די סטנדרטי. וזהו, זה מה שאני מתכנן. אני לא אוכל כנראה לקחת יותר משני נושאים בשנה הקרובה. משהו על זה? אוקיי. זהו, אז... כן. כן, כן, וגם להפך. העבודות, לא. כרגע זה... כן, סליחה, נכון, נכון, אתה צודק. זה 15% השווי שלהם לפה ולשם, זאת אומרת אפשר שהעבודות יוגשו ללא בדיקה בעצם, ללא מתן ציון, ואז זה 100% מבחן, ואפשר שזה יהיה לכיוון השני, שהמשקל של העבודות יעלה, ואז המבחן ירד ל-70%. כן. וריווח של מועדי הגשה, בזה אין שום בעיה. בסדר? אוקיי, אז זהו, אז אני עכשיו באמת...
כל הבאפר שהצטבר לי בפקק תנועה השתחרר. זהו, אז עכשיו אנחנו חוזרים למעבד הפייפליין שלנו, וכאמור דיברנו על שיטות גילוי של Data Dependency, אתם זוכרים Data Dependency, זיהינו שלושה טיפוסים של תלות, Read After Write, Write After Read ו-Write After Write. הסוג הראשון הוא הסוג מאוד בעייתי, כי הוא, אם הוא מתקיים, אז יש לנו בעיה בתוצאה, ואחרים הם במובן יותר חלש תלות, כי בסיטואציות מסוימות הם עלולים להתאבות כבעייתיים, אבל הם פתירים ופחות אנחנו מתרגשים מהם, ואנחנו ניתן להם מענה באמת בהמשך הקורס. אז המנגנון שעכשיו נדבר עליו, שנקרא forwarding או bypassing, הוא הדרך בעצם לנסות להתמודד עם ה-data dependency מבלי לאבד מחזורי שעון. כי תמיד עומד רשותנו האמצעי, שבמידה ואנחנו מזהים data dependency בעזרת איזושהי לוגיקה בתוך המעבד, אז אנחנו תמיד יכולים לעשות stall ולעצור את הפייפליין. אבל stall מעלה לנו את ה-CPI ופוגע בביצועים, ואנחנו רוצים שזה יקרה כמה שפחות. ולכן פותח מנגנון שעושה בעצם איזשהו קיצור דרך, ומאפשר להתגבר במידה רבה על הבעיה הזאת של אובדן מחזורי שעון. אז באמת כתוב כאן שהאתגר הוא זה שיש לנו איזשהו קונסיומר, קונסיומר בעברית פשוטה זה הוראה צעירה, שהיא תלויה בהוראה ותיקה שנמצאת כרגע בחישוב, והיא לא סיימה, והרגיסטר הזה עדיין בתהליך, הוא לא נכתב לרגיסטר פייל, ואנחנו רוצים בעצם לדעת את הערך שלו לפני שהוא נכתב לרגיסטר פייל, כי אז אם אנחנו נחכה עד שהוא יכתב לרגיסטר פייל, אנחנו פשוט מאבדים מספר מחזורי שעון. אז המטרה, כמו שגם כתוב כאן, זה להימנע עד כמה שניתן מיצירות מיותרות. סטול זה הצירה של הפייפליין. אוקיי, אז מה שאנחנו אבל כן מזהים זה שאנחנו מבינים מה קורה בתוך הפייפליין, ואנחנו יודעים, למשל, שהוראה שעושה, נגיד, פעולת חיבור, התוצאה כבר קיימת אחרי, בשלב האקסקיוט. זה שהיא צריכה לעבור את הממורי ואת הרייטבק, זה כי ככה זה בשגרה, אבל הערך כבר נמצא. ולכן אנחנו, הרעיון הוא שאנחנו בעצם נסלול קווים חדשים בתוך המעבד, שיעשו קיצור דרך ויעבירו את הערך הזה אל הקונסיומר, אל ההוראה הצעירה. אז כמובן שזה יכול לקצר לנו, לחסוך לנו עצירות מיותרות. וזה, ככה זה נראה מבחינה ויזואלית. נניח שיש לנו באמת הוראת עד, שבה אנחנו רוצים את S0, זה הרגיסטר שלו הולך להיכתב איזושהי תוצאה של חיבור, ומצד שני, ההוראת סאבטרקט שבה אחרי זה צריכה את ה-S0 הזה. אז במקום להמתין עד הכתיבה לרגיסטר פייל, אנחנו נעשה איזה מין מעבר ישיר, וככה אנחנו בעצם נוכל לקדם את ההוראה מבלי לעכב אותה. אבל זה לא מובן מאליו, יש כאן כל מיני אתגרים. כי אנחנו כל הזמן אומרים שהמעבד שלנו הוא מעבד ששומר על החוזה שלנו מול האייזה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו בכל רגע נתון יכולים לעצור, נגיד, ולצלם את תמונת המצב במעבד, ולקרוא ערכים ברגיסטר פייל. אבל הערך של תוצאת ה-S0 הזה בעצם עוד לא נמצא ברגיסטר פייל. וכאן אנחנו בעצם מוצאים את עצמנו באיזושהי דילמה, אנחנו לא שומרים, אנחנו עושים ניצול של מספר, שזה התוצאה שיש בתוך S0, מבלי שהיא עדיין כתובה ברגיסטר פייל. זאת אומרת, אנחנו לא מקיימים כאן את היכולת להסתכל על מצב ארכיטקטוני. יש עם זה איזושהי בעיה, ואנחנו ניתן לזה מענה בהמשך. אבל כרגע אנחנו עוסקים בלקצר סטולים, אז מה שיקרה באמת זה שאנחנו נעשה חיבורים מהנתיבים, מהאקסקיוט, תכף אחרי הממורי, ובעצם גם אחרי הרייטבק, ככה שאנחנו נוכל לעשות קיצורי דרך. התרשים הזה לקוח מ-NSE ופאטרסון, ואתם זוכרים גם, הזכרתי בשיעור הקודם, זה כשאנחנו רואים תרשימים שבהם הריבועים צבועים בשני צבעים, זה אומר שאנחנו יכולים לעשות קריאה בחלק הראשון של השעון, מחזור השעון, וכתיבה בחלק השני, וזה לא אולי גורף, ויש מקורות שזה לא יהיה כתוב ככה, אבל כשזה מופיע בקונבנציה הזאת, זה הפירוש, וזה לכשעצמו חוסך לנו עוד סייקל אחד, כי אנחנו יכולים לעשות שתי פעולות באותו מחזור שעון.
אוקיי, זה משהו דומה, לקוח מאיזשהו רפרנס אחר. בעצם כאן יש יותר אולי דיוק של זה, כי אנחנו עובדים עם באפרים, ואנחנו רוצים לקחת את הערך הזה מאיזשהו באפר שהוא חוצץ בין השכבות. אנחנו עוד נרחיב על זה. בכל אופן, כאן אתם גם כמובן יכולים לראות את המימוש, אפשר כמובן לבנות משפטים לוגיים בסגנון הזה, שאומרים, אם נניח הבלוק הזה הוא true, אז אנחנו נעשה forward דרך נתיב שנקרא forward A2. תכף נראה את השמות על גבי תרשים. לחילופין נניח אם זה המבוא השני של ה-ALU, אז זה יהיה מ-forward B. וכאן, זה קצת אולי קטן, אבל אז תסתכלו על זה ביתר תשומת לב בבית, יש לנו תרשים שבדיוק מראה מי זה אותם forward A ו-forward B, ומה שאפשר כאן לראות בעצם זה שאנחנו עכשיו בונים עוד חומרה בתוך המעבד, ואגב, כל הדברים שעכשיו אנחנו נעסוק בהם, הם מתאפשרים רק בגלל שהמזעור אפשר את זה. זאת אומרת, אנחנו מתקדמים על ציר הזמן, חוק מור עובד, הטרנזיסטורים יותר קטנים, ואנחנו יכולים להוסיף עוד טרנזיסטורים למעבד, אך כי פעם זה לא היה אפשרי. ואז אנחנו בונים יחידה שלמה, שנקראת יחידת ההזארד. אתם זוכרים, ההזארד זה לא בדיוק אולי המילה הנכונה, אבל זה היחידה שמטפלת בדאטה דיפנדנסי, והיא זאת שבעצם מפעילה את הלוגיקה של הפורוורדינג. אז מה שכאן אנחנו רואים באמת את אותם סיגנלים, forward A ו-forward B, שפשוט סוגרים מעגל מקוצר כזה ומכניסים לתוך ה-ALU את מה שבעצם יצא מה-ALU בסייקל הקודם. ו-A ו-B זה לפי שתי הכניסות של ה-ALU, לפי המקום של אותו רגיסטר שאנחנו זקוקים לו. אז הנה, אפשר לבנות כאן משפטים לוגיים כאלה, ובמערכת צירופים אפשר לממש את זה. למשל, נניח שהרגיסטר RS, אתם זוכרים, יש לנו ב-R-Type, RS, RT ו-RD, אז הרגיסטר RS הוא שונה מ-0, בשלב ה-Execute, כלומר, הולך לצאת משם משהו, וגם אנחנו צריכים לעשות כתיבה, וגם יש לנו את הצורך לכתוב את זה לרגיסטר פייל, אז אם ככה אנחנו יכולים באמת לעשות את ה-forwarding במצב 1-0 של המולטיפלקסר, ואם אני אחזור רגע שקף אחורה, אז מצב 1-0 הוא בדיוק זה שמאפשר את הפורוורדינג. מצב 0-0 זה המצב כאילו ללא פורוורדינג הרגיל. אוקיי, אז זה על רגל אחת הרעיון של הפורוורדינג. עכשיו נראה למשל את למה שווה היה להתעקש על זה? האם אנחנו קטנונים ועוסקים בזוטות, או שזה משהו מאוד משמעותי? אז תראו, יש כאן קטע קוד. הקטע קוד שרשום כאן באסמבלי, בעצם מממש את הלולה הזאת, שהיא חלק מאלגוריתם של מיון. זאת אומרת, זה דברים שממש מהחיים, נקרא לזה. ואני עכשיו, אפשר כאן לספור, יש לנו כאן לולה, אתם רואים שיש לנו כאן קפיצה לאקסיט, שזה מסתיים, וקפיצה לאיזושהי תווית בהתחלה, ויש לנו כאן איזה עניין של לולה. לא ניכנס כאן לניתוח של הקוד, כי זה משני, אבל נראה את הכמות הסטולים שמתעוררת בקוד הקצר הזה. אז מה שאתם רואים כאן, בגלל הדיפנדנסי, יש לנו כאן 1, 2, 3, 4, 6 פעמים סטול, 18 סייקלים, שאנחנו נאלצים לעשות סטול אם אין לנו פורוורדינג. אז למה זה? למשל פה אתם רואים שיש את התלות ברגיסטר S1, פה יש לנו תלות, על מה יש לנו כאן? T1, אנחנו כאן תלויים ב-T1, שתי הוראות עוקבות, וכאן יש לנו את T2, ו-T2 עובד על שתי השורות הבאות, הוא לא מסתיים עדיין. זאת אומרת, יש כאן הרבה תלויות בין הרגיסטרים, יש לנו מה לעשות מעט רגיסטרים יחסית, ומאוד סביר שזה יקרה. אז ההוראה הזאת היא שלמרות, הקוד הזה, למרות שהוא מאוד קצר, הוא נמתח, ויש בו הרבה סטולים. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך וניישם עליו פורוורדינג, תכף אנחנו נראה את מה יקרה אחרי שניישם עליו את הפורוורדינג הזה. אז קודם כל, פורוורדינג זה, יש לו מילה נרדפת שנקראת בייפס, ראינו שזה איזשהו מעקף, וצריך באמת להבין שהפורוורדינג הזה לוקח ערך. אנחנו צריכים קצת להבין שזה לא כזה קדוש
הערך שיושב בתוך הרגיסטר פייל, אלא יותר חשוב לנו הערך המספרי שכרגע נמצא, זה בעצם הערך שמשקף נכון את המצב של אותו רגיסטר, למרות שהוא עדיין לא נכתב, ואנחנו בעצם נשאב אותו ברגע שהוא מיוצר. וזה צריך להזכיר לכם משהו שלמדנו באחת ההרצאות בהתחלה, שנקרא מודל הדאטה פלואו. במודל הדאטה פלואו אנחנו בעצם דמיינו שהאלגוריתם מתקדם כמו איזה מפל מים. אתם זוכרים את התרשימים האלה שיש לנו יחידה שעושה נניח איזושהי פעולה אריתמטית, וכששני האופרנדים זמינים, אז זה מתקדם הלאה. וזה בדיוק אותו קונספט גם במודל הפורוורדינג, כשיש את המספרים נעשה הפורוורדינג, ואנחנו לא צריכים לעשות כאן השיות. אז זה לא דאטה פלואו קומפיוטר, אלא זה מכונת אחרת לגמרי, אבל הרעיון הוא מכיל דמיון למודל הזה של הדאטה פלואו. אוקיי. וכמובן הנכונות, פחות עכשיו אנחנו מתעקשים על הנושא של מצב ארכיטקטוני, אלא יותר עוסקים בנכונות ובקידום מהיר של החישוב, ולגבי הרגיסטרים אנחנו נדבר בהמשך מה עושים. אני אתן לכם רק למשל דוגמה, נניח שההוראה הוותיקה מייצרת ערך לא חוקי, מחלקת באפס, זה תמיד קל להגיד. ואין לי מה לעשות פורוורדינג לדבר כזה, כי אני בעצם צריך כאן להיכנס למצב של אינטראפט, של אקספשן, סליחה, זה חריגה. אז יש כאן בעיה, מה קורה אם דברים לא צפויים קורים על הדרך, ואני לא כתבתי את הרגיסטר פייל, ואנחנו נדבר על זה. אז יש לנו הרצאה, אולי זה תהיה אחת האחרונות, אנחנו כבר, האמת, רואים כבר את הסוף של הקורס תכף, אבל על נושא של אקספשן ואינטראפט, ואז אנחנו נדבר על זה קצת יותר. אוקיי, אז אתם זוכרים גם הייתה לנו טבלה בשיעור הקודם של איזה הוראה ואיזה מרחק של סטולים קיים בינה לבין ההוראה הוותיקה. כשהחמור ביותר היה נגיד ארטאפ עם לואוד וורד, לואוד וורד זה תמיד הוראה ארוכה, וקראנו לזה את המרחק הקריטי, והוא היה 3 משמעבד מיפס הלימודי שלנו. הנה אתם רואים כאן תרשים של יישום של פורוורדינג, שעושה בדיוק את הדבר שקודם גם ראינו אותו בסכמה אחרת טיפה, כשמתייחס לאיפה האירוע קורה באיזה מרחק, 1, 2 או 3, זה המקסימום 3 שאפשר לקבל במעבד שלנו. אז למשל, אם המרחק בין ההוראה הצעירה לוותיקה הוא יחידה אחת, אז אנחנו יכולים לעשות את אותו פורוורדינג שראינו קודם, ישר מה-ALU, להכניס את זה חזרה ל-ALU, ואז אין השעיה, לא צריך לעשות סטול. אם הערך הזה מיוצר בשלב הממורי, אז שוב, אנחנו לא חייבים לחכות עד הרגיסטר פייל, אנחנו יכולים לעשות גם את הנתיב הזה, במקרה שזה 2. ומה קורה כשזה 3? אז, מה עם האנימציה? אוקיי. וכשזה 3, אנחנו נעשה את זה מאחרי הבאפר האחרון, כל קו אנכי כאן, שאני כרגע מצביע עליו, זה רגיסטר, שמפריד בינו לבין קודמו סייקל, אז אנחנו יכולים במקרה של 3 לעשות את הנתיב הזה. ותכף נראה שיש לזה גם איזושהי התחכמות אחרת. הנה, רואים אותה כאן. בעצם הנתיב שקורה במרחק של 3, שאני כרגע מטייל עליו עם החץ, עם האחבר, הוא שקול לקחת את זה עוד טיפה, ולסלול בעצם את הקו העוקף בתוך הרגיסטר פייל, זה הקו המתעקם הזה, הוא שווה ערך לקו החדש שציירנו. זה פשוט יכול לעשות את המעבר דרך הרגיסטר פייל. אז יש לנו בעצם פתרון של פורוורדינג בשביל דיסטנס 1, 2 או 3. הלולה הזאת זה פשוט קו חלופי לקו הזה, שהוא בעצם, הם יוצאים מאותו מקום, מאותו שורש, זה אחרי הרייטבק. בשלב הרייטבק אנחנו צריכים, צריכים לכתוב לרגיסטר פייל. אבל אפשר גם, במקום פשוט לסלול את הנתיב הזה מחוץ לרגיסטר פייל, אפשר לעשות אותו בתוך הרגיסטר פייל. זה לא משהו מהותי, זה פשוט
אולי איזשהו חיסכון חומרתי, אבל זה לא, ברמת המהות זאת, זה לא סייקל אחר, זה קורה או ככה או ככה, אפשר לממש את זה. אז מה שכתוב כאן, הקו המתעכל הזה והחץ הזה, מבטאים את אותו דבר. לא, זה לא יוצר אותה השעיה, זה שניהם בדיוק אותו פתרון. אוקיי, עכשיו, יש, עכשיו מתחילים כל מיני ניואנסים על הזמנים. אני אחזור רגע לשקף הקודם ואחר כך לשקף הזה כדי להסביר מה השתנה, שכתוב כאן שיטה 2. זה לא כל כך שקוף בפעם הראשונה. תשימו לב, המולטיפלקסרים שאתם רואים כאן, שאליהם מוזרמים קווי הפורוורדים, הם נמצאים משמאל לבאפר של אחריו יש את ה-ALU. לעומת זה בשקף שעכשיו אני עובר אליו, המולטיפלקסרים עברו להיות יחד עם ה-ALU, זה אומנם לא אותו תרשים, זה כי שם זה דק ופה זה עווה, אבל זה הבאפר. ואפשר, עקרונית, אין פה איזה איסור לבחור דרך אחת ולהעדיף דרך אחרת, יש פה בעצם אופציות, כמה אופציות. ונדמה שהשקף הבא מסביר מה השיקולים. אוקיי, זה... כן, אז מה מוכרים? איזו שיטה עדיפה? והתשובה היא לא מובנת מעליה. בעצם מה שיענה כאן על השאלה הזאת זה קשור אותם לנתיב הקריטי. מאחר ואם אנחנו מתחילים להמיס על איזושהי דרגה, בשלב מסוים יתאלץ אותנו להגדיל את זמן השעון. ואנחנו צריכים לשחק כאן את המשחק הזה של להעביר, לעשות מאזנים, לשמור ככה שכולם יוכלו להיות, לעשות את העבודה שלהם בזמן שעון הכי קצר. אז יש פה כאילו שתי חלופות, זה איפה למקם את המולטיפלקסרים האלה, והתשובה היא לפי כנראה הביצועים, לפי הנתיב הקריטי. אוקיי, אז אנחנו בעצם, יש לנו משפטים מהסוג הזה, שקובעים לנו מאיזה מקום יעשה הפורוורדינג, אם בכלל, וזה התפקיד של ההזארד יוניט לעשות. אז אתם רואים כאן, יש כאן משפט if, else if, וכך הלאה, אז זה פשוט שלושת השורות, זה לפי הדיסטנס, 1, 2 או 3, והכל זה כפול 2, כי יש לנו גם את הרגיסטר RT. אז שוב, זה סיכום של אותו דבר בעצם. תשימו לב שכאן הסדר הכתיבה הוא משנה, כי יש לנו כאן משפטי if ו-else, זה לא חלופי. זה נכון יותר להתחיל בבנייה הזאת, כי אני רוצה להתחיל עם הקרוב ולאחר כך לבדוק את הרחוק ולא לבדוק קודם את הרחוק. טוב, זה בעצם אותו דבר נראה לי, אז לא נתעכב בזה. ושוב, אנחנו רואים כאן, אני גם מתנצל שחלק מהשקפים קצת התעוותו לי מנפלאות, אז אתמול בלילה לינוקס התקן לי את הליברה אופיס, שזה התואם אופן סורס של אופיס, וכל מיני דברים נחרבו לי כאן. אז לפעמים לא הצלחתי את הכל לתקן. אולי לא כזה מהותי, אבל בכל אופן, ההוראה אולי הכי מאתגרת, שבשבילה יש את הטבלה הזאת, זה הוראת ה-load word, כי load word היא מייצרת את הדיסטנס הכי גדול, ומה שאתם רואים כאן, שזה בעצם הלקח מהטבלה הזאת, שגם בהינתן load word ומנגנון, סליחה, בהינתן מנגנון של forwarding, אז ב-load word אנחנו לא יכולים לגמרי להעלים את הסטולים. גם בפקודת load word, במערכת שתומכת בפורוורדינג, נאלץ לעשות סטול אחד. ותכף נסביר למה זה קורה, אבל למשל, אם יש לנו שתי הוראות R-type עוקבות, אז אנחנו ממש יכולים להתקדם בעזרת הפורוורדינג ללא סטולים. וה-load word עדיין מייצר לנו סייקל אחד שאנחנו צריכים לעשות סטול, גם בנוכחות של פורוורדינג. אז בואו ננסה להבין למה זה קורה. אז הנה אתם רואים כאן התנהגות של רגיסטר שצורך משהו של load word הולך להביא לו, וללא forwarding. עכשיו יש כאן, סליחה, זה עם forwarding, אבל ה-forwarding לא מספיק, כי אנחנו לא יכולים לעשות חץ שהולך אחורה בזמן, אין לנו דבר כזה, כל החצים הם אור אנכיים, או פונים ימינה, אבל אחורה זה בלתי אפשרי, זה אומר שאנחנו מעבירים
מידע בצורה שלא לא אפשרית. אז מה שכאן יקרה בעצם, אנחנו צריכים להכניס כאן בבל לתוך לתוך המעבד הזה, אנחנו מאבדים סייקל אחד, ואז אפשר עם פורוורדינג, אותו מסלול של שלוש שראינו קודם, דיסטנס שווה שלוש, להעביר את דולר שתיים אל פקודת העד. כי פורוורד מתברר בעצם רק בעצם אחרי שאנחנו מביאים מהממורי, וזה ההוראה הכי ממושכת בעצם. הנופ הזה שאנחנו נאלצים לשים כאן, נקרא גם במקרה הזה load delay slot. slot זה חריץ, מרווח, וזה מאפיין את הוראת ה-load board, שהיא מחייבת delay. אז מה שיקרה בעצם, ההוראה העוקבת תיעצר בשלב לפני השלב של ה-fetch, סליחה, שלב הדיקוד, וכמובן כל ההוראות התלויות, הבאות בתור גם הן תיעצרנה, כי זה עוצר את הפייפליין. אז לכן אתם רואים כאן את התרשים, התרשים הזה אפשרי, אבל הוא מדגים לנו את הסטול שנדרש בגלל הוראת ה-load board. זה תמיד יש שם פחי לוד או רק שצריך? תסביר לי את השאלה. אם עכשיו היה, לא, ההוראות אחר כך לא מתעסקות עם רגיסטר 2, היית צריך את הבאבל. ברור, לא, זה רק שיש לנו data dependence, כן, ברור. זה, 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 זה כל הדיון זה בגלל data dependence. אם אין data dependence, אפשר להתקדם. אוקיי, אז, אם רק הזום לא היה מסתיר לי חצי מסך, הייתי יותר. אז יש לנו את היחידה החדשה הזאת שעושה hazard unit, יש תרשימים שרואים את זה מצויר למעלה, יש כאלה שזה מצויר למטה. זה לא משהו מהותי. עכשיו, once, איך אנחנו עושים את הסטול? אז ראינו קודם כל שנופ יכול להתבצע תוכנתית על ידי הקומפיילר, וסטול גם יכול להתבצע חומרתית. הקומפיילר עושה כמיטב יכולתו, אבל לפעמים יש דברים שהם דינמיים, הוא לא יודע עליהם, והחומרה תעשה את זה. ואז במקרה כזה, אנחנו מזהים את המקום שבו אנחנו מכניסים את הבאבל, כל מה שמימין חייב להמשיך להתקדם, וכל מה שמשמאלו חייב לייצר. אז יש לנו מין קו פרשת מים של אפסטרים ודאונסטרים, ואנחנו עוצרים את כל מה שמשמאל לאירוע הזה, שזה הפאץ' והדיקוד בעצם. שרקע שהתחסת עוד סטייט של הסטול זה החומרתי? כן, כן. אנחנו עכשיו מדברים על פתרון חומרתי. קצת הזכרנו תוכנתי בשיעור הקודם. ואנחנו נגיע בהקשר אחר, אבל אנחנו נדבר על מה שהקומפיילר יכול לעשות, דברים מאוד מעניינים, עוד במצגת הבאה, שנדבר על תלות בבקרה, ב-control dependence. זה כאילו הנובו, או לסדר את זה? עוד פעם, סליחה? תוכנתי זה כאילו הנובו, כן. או לסדר את זה מחדש. אז שאם הקומפיילר מזהה צורך, אז הוא יקרא לזה נופ, הוא יכניס הוראת שחק. אם החומרה, זה יקרה ברמת החומרה, אז אין לנו, האסמבלי כבר כתוב. זאת אומרת, זה יהיה ממש ברמת החומרה, וזה דברים דינמיים. למשל, אם הזיכרון לא מגיב או משהו כזה, זה לא משהו שהקומפיילר בכלל יכול לעשות. אז יהיה לנו עצירות שהן בגלל החומרה. אוקיי, נחזור לקוד הזה, שיצריך כאן הרבה מאוד סטולים, ויש לנו כאן 18 סייקלים שמתבזבזים. עכשיו אנחנו ניישם מעבד עם תמיכה בפורוורדינג, ובעצם אנחנו רואים כאן, אופס, למה זה רצו כך מה? אנחנו רואים כאן, אגב, את ההוספה של הנופ, אין לנו כאן ברירה, יש לנו data dependence, החץ הזה ברח, של T4, וראינו שגם במנגנון של forwarding אין מה לעשות עם הדבר הזה, אבל בעצם הקוד הזה עכשיו מתבצע ממש לפי כמות ההוראות שיש כאן, ללא סטולים נוספים. רק הנופ הזה הצטרף, אבל כל הסטולים שהיו קודם ירדו, וזה הבדל מהותי. אני לא יודע למה חסר לי חלק מהמצגת פה, אולי זה יחזור. טוב, בשקף אחר. אז כמו שכתוב כאן בכותרת, מכל סיבה שהיא, זאת אומרת, אנחנו מדברים על data dependence, אבל יכול להיות שזה משהו אחר בסביבת המעבד מעכב אותו, אז ייכנסו סטולים.
קצת שאלות פילוסופיות ששווה תמיד לעסוק בהן, על משחק הכוחות, זה בעצם שם המשחק בין ריסק וסיסק, ובכלל בתכן של מעבדים, כמה אני מאמיס על החומרה וכמה אני מאמיס על התוכנה, אז זה תמיד נושא מעניין להתעסק איתו. וכמו שנאמר, ושוב זה מסוכם כאן על השקף, כל מה שסטטי, מה זה סטטי שהוא ידוע מראש, ניתן למענה על ידי הקומפיילר. ודברים שקורים בזמן העריצה, ברנטיים, זה יהיה כבר בידי האחריות של החומרה לעשות את זה. הראשי תיבות של MIPS, כמו שאתם זוכרים, זה לעשות את זה כמה שיותר בתוכנה. זה אינטרלוקינג, מעבד שבנוי ללא אינטרלוקס. אוקיי, עכשיו, כשאני אומר איך התוכנה יכולה לדעת את זה, איך התוכנה יכולה לדעת את המבנה של הקוד ולעשות אותו הכי אופטימלי, אז יש כל מיני טכניקות של פתרון. הדרך שמוזכרת כאן היא מה שנקרא פרופיילינג. פרופיילינג זה דרך לעשות הערכת ביצועים בעצם, של איזושהי תוכנית. מי שלוקח את התיבוד מקבילי, גם שם יש איזו הזכור של פרופיילינג, זה לא מתעסק בתוך המעבד, אבל זה רעיון דומה. אם אני רוצה להבין איך משהו מתנהג, אז אני מריץ אותו הרבה פעמים, ורושם לי תובנות, ואז אני יודע לבנות את הדבר הכי אופטימלי לסיטואציה הזאת. אז גם קומפיילר יכול לעשות פרופיילינג, אני אעשה עוד מעט שהדגמה של זה, ובעצם לנסות למקסם את הקוד שיהיה הכי יעיל. אז אוקיי, אז זה מנגנון הפרופיילינג. הנה דוגמה של אופטימיזציה שהקומפיילר יכול לעשות, שזה פתרון ברמת התוכנה. מה אנחנו רואים כאן בעצם? יש לנו כאן, בואו נסתכל רגע על צד שמאל. יש לנו כאן הוראת load board, add, subtract. עכשיו, נסתכל על קוד אחר. יש לנו שוב load board, שוב עד, אבל פה יש לנו ברנש. ברנש, הסתעפות מותנה, לא סתם, זה לא ג'אם, זה ברנש. ולכן יש שתי אופציות, שזה יילקח או שזה לא יילקח. קומפיילר חכם יכול לעשות תרגיל, ולהגיד, אני יודע על סמך הרצות שעשיתי לעצמי בפרופיילינג שלי, שיותר סביר שבהסתעפות העד יילקח מאשר הסאבטרקט. ולכן הוא יכול לעשות ניוד של הוראת העד הזאת מסוף במקום התוצאה של הסבירה יותר של הברנץ' ולהעביר אותו קדימה. על הדרך אני אסגור את הדיליי סלוט אם קיים של הלוד וורד, ואם אני טועה כאן, אז אני אצטרך פשוט למחוק, לעשות פעולה הפוכה. אבל יכול להיות שבסבירות מאוד גבוהה אני אצליח לקלוע נכון רוב הפעמים. עכשיו, למה דברים כאלה יכולים להתאפשר? הרבה פעמים, למשל, בלולאות, אנחנו נדבר על זה במצגת הבאה, לולאות, לולאת פור, רוב הפעמים היא חוזרת למעלה. רק בפעם האחרונה, כשהלולאה מסתיימת, אנחנו מתקדמים. ואכן, קומפיילר יכול לזהות את זה, שנניח פור אי שווה 0 עד קטן מ-100, אז 100 פעם הוא יצדק ופעם אחת הוא יטעה. ולכן אם הוא מזהה דברים מהסוג הזה, הוא יכול בהחלט להעביר את ההוראה הבאה כדי לחסוך זמן ולשים אותה למלא איזשהו דיליי סלוט כזה למשל. אז פה הקומפיילר יכול לעשות את אותו מנגנון של פרופיילינג ולבנות קוד יותר יעיל, מאשר נגיד ללכת ראש בקיר ופשוט לתרגם את ההוראות אחת לאחת. אז מה שצריך לעשות, אבל שוב, אין פה תעודת ביטוח, ואם ההוראה השגויה, החיזוי היה שגוי, ולא הייתי צריך לעשות את פעולת העד הזאת, אז פשוט צריך לעשות את הפעולה המפצה, בעצם הפעולה ההפוכה, ואני שומר ככה על הנכונות של הקוד, זה נקרא fix-up, קוד מתקן. אז הוא ישתול את זה במידת הצורך. אוקיי, מפה נעבור באמת למצגת, בואו נעשה גם תכף הפסקה, זו הזדמנות טוב, נוכל לעצור. יש לי כאן עוד שקפים במצגת הזאת, אבל יש בינם לבין מה שאני תכף אתחיל חפיפה, אז אני יוצא מהמצגת הזאת. אני רק רוצה, לפני שנצא להפסקה, רק למקד את איפה אנחנו
במה עסקנו. אנחנו עכשיו בעצם היינו בתוך המצגת שנקראת פייפליין 2, ותכף אחרי ההפסקה נמשיך עם המצגת שעוסקת בחיזוי הסתעפויות, שזה ממש חיבור למה שדיברנו. בסדר? אז בואו נצא ל-10 דקות הפסקה, עד 7:13 דקות. אוקיי, אנחנו בשעה השנייה, ואנחנו בדיוק מתחילים נושא חדש, אבל הוא לא זר לנו, כי אנחנו דיברנו על דיפנדנסי של הדאטה, ועכשיו אנחנו נדבר על דיפנדנסי של הקונטרול. ושוב, אני מזכיר, קונטרול לא במובן של להשיג אותות בקרה, אלא קונטרול במובן של מה עושה הפרוגרם קאונטר. הוא זה שיכול פתאום לקפוץ לאיזשהו מקום אחר, וזה מייצר גם בעיות בתוך מעבד הפייפליין. רגע, אמרתי שאני עובר למצגת, מה השנייה? אז רגע. כן, אז זאת המצגת שלנו. אוקיי. אז הנה קצת איזה overview. מאיפה אנחנו באים ולאן אנחנו הולכים. אז התחלנו, אם אתם זוכרים, סינגל סייקל, אחר כך מולטי סייקל, פייפליין, ועכשיו אנחנו מגלים שיש לנו בתוך הפייפליין תעסוקה, יש כל מיני אתגרים, ועכשיו אנחנו נעסוק באתגר של הפרוגרם קאונטר, מה קורה שיש לנו קפיצות והסתעפויות, ואחר כך נדבר על מעבדים out of order, ועוד כל מיני נושאים כמו interruptions ו-exceptions, ככל שהזמן יאפשר לנו. קצת רפרנסים. אז זה רפרנסים שמתאימים מעכשיו בעצם עד סוף הקורס. יש כאן כמה מאמרים. כל המאמרים שאני מזכיר נמצאים גם במודל, ומאמרים מאוד שווים לפחות הצצה. אני לא אומר שעכשיו תעשו פסק זמן מהחיים ותקראו אותם מהאות הראשונה והאחרונה. זה לא הכוונה, אבל שווה לעיין בהם. חלקם ארוכים. חלקם ארוכים ואולי לא קריאים, וחלקם מאוד אולי קצת כתובים בצורה מיושנת, אבל זה בכל זאת זה אבני דרך, כאילו זה ממש דברים שסללו את מה שיש לנו היום. למשל, המאמר הזה שכאן מוזכר כאן, תכף שאנחנו נזכיר אותו, בכל אופן של סמית וסוי, זה גם סופר חשוב. אגב, יצא לי הכבוד לראות, להכיר את גורדינר סוי, שהוא יושב באוניברסיטה של מדיסון ויסקונסין, ואני הייתי שם בשבתון לפני הרבה שנים, ובאמת איש מאוד מרשים. אז למשל, זה מתוך המאמר הזה שלהם, והם מדברים בעצם על מעבד סופר סקלרי, שזה עוד רגע נגיע לזה אולי כבר היום, אז רק הרגל אחת, מה סקלרי בו ומה זה סופר סקלרי? אז סופר סקלרי זה שם בעצם שבא לבטא מעבד שיש בו כמה יחידות חישוב שיכולות לעשות גם חישוב במקביל, וזה סקלרי ולא וקטורי, כי וקטורי הכוונה שזה חישוב אחיד, ופה זה בעצם כאילו כמה ALU שכל אחת יכולה לעשות פעולה אחרת. זה מאפיין מעבדים מודרניים, ואתם רואים כאן למטה בשקף רשימה של מעבדים שהם מזכירים במאמר שלהם, כולל MIPS R10,000, שהוא כבר מהדור היותר מתקדם של MIPS, זה לא אותו MIPS שהתחלנו את אותו קורס, עם יכולות הרבה יותר גבוהות. זה מאמר באמת חשוב ומעניין. כנ"ל המאמר הזה שעוסק בפסיקות וחריגות, שזה כאמור אמרנו שנגיע לזה גם בהמשך. סיכום של מה שהיה בהרצאה קודמת, אין צורך, כי אנחנו נמצאים באותה הרצאה, אז אני לא אתעכב על השקף הזה. אוקיי, אז מה אנחנו בעצם רוצים עכשיו לדון בו? עקרונית, במהלך חיי התוכנית, הפרוגרם קאונטר מתקדם באופן רציף, על ידי זה שאנחנו מוסיפים לו כל פעם 4. אז זאת הדרך הרגילה אולי גם אפשר להגיד בהחלט הנפוצה של מהלך הפרוגרם קאונטר, אלא שלעיתים יש לנו הסתעפויות מכל מיני סוגים, ואז יש לנו בעיה מה יהיה הערך הבא של הפרוגרם קאונטר. מאיפה זה צץ הבעיה הזאת? כי תארו לכם שיש לנו הסתעפות מותנה. מותנה זה אומר שיש איזו פעולת השוואה, ורק לפי זה אנחנו קופצים אולי לכתובת חדשה, או שאנחנו ממשיכים ברצף. ההסתעפות המותנה הזאת מתבררת איפשהו בשלב ה-execute.
אבל בינתיים אנחנו עושים פאץ' בדיקות להוראות צעירות יותר, ואז מה יעלה בגורלם אם ההסתעפות צריכה להילקח, ההוראות האלה הן לא נכונות. אז יש פה אתגרים בתוך הפייפליין, שוב, זה רק בגלל שזה פייפליין, אם לא היה לנו מעבד פייפליין, לא היה מקום לכל הדיון הזה, גם לא לדיון הקודם. אז יש כאן כל מיני תופעות חדשות, ואנחנו רוצים תמיד להוריד את ה-CPI, או להעלות את ה-IPC, כל אחד יבחר לו, ויש לזה משמעויות מאוד גדולות מבחינת ביצועים. אנחנו תכף נראה את זה באופן כמותי, ונראה שהדיון הזה הוא לא, עוד פעם, הוא לא קטנוני, אלא הוא מאוד מהותי לביצועים של המעבד. אז הנה אתם רואים כאן את כל המיפוי של כל ההסתעפות שיכולות לבוא לנו באייזה שלנו. יש לנו הסתעפות מה שנקרא מותנות, למשל branch equal, branch not equal, לאן זה יפנה? אנחנו לא יודעים את זה מראש, זה תלוי בתוצאה, גם הקומפיילר לא תמיד יודע את זה, שוב, הוא יכול אולי לחזות, אבל הוא לא יודע באופן חד משמעי. במקרה של הסתעפות מותנה, יכולות להיות שתי תוצאות, או שזה לכאן או שזה לשם. אוקיי? אז, ואיפה זה נקבע? זה נקבע בשלב האקסקיושן, כי זה מחייב איזושהי בדיקה שעושה ה-ALU. עכשיו, צריך להבין שהמעבד שלנו, המיפס, שאנחנו אוהבים לעבוד איתו, הוא מעבד עם 5 דרגות, אבל יש מעבדים עם פייפליין יותר עמוק, ויכול להיות שהשלב הזה קורה בדרגה יותר עמוקה מאשר השלישית, נגיד. ואז, במקרה של בעיה של הוראות צעירות, יש אובדן גדול מאוד של הוראות ושל מחזורי שעון. עוד נדבר על זה. השורה השנייה כאן זה הסתעפות שאינה מותנה, ג'אמפ. והיא תמיד תילקח, ותמיד היא תלך לכיוון אחד, ולכן היא אולי יותר פשוטה, והיא גם קורית בשלב יותר מוקדם. ג'אמפ מתברר מיידי. ג'אמפ אל ניק, שוב, זה תמיד נלקח, כי זה בעצם אנחנו יוצאים לאיזושהי פונקציה, מתוך תוכנית נגיד, זה תמיד לאיזושהי כתובת, וזה גם קורה בהתחלה, כי אנחנו יודעים, אין פה עניין חישובי. ג'אמפ רגיסטר זה יותר מעניין, כי ג'אמפ רגיסטר זה לקפוץ לכתובת שהכתובת נמצאת בתוך רגיסטר. מה יהיה כתוב ברגיסטר? אולי זה איזושהי כתובת אקראית? זה לא משהו שאולי, זה בוודאי לא משהו שהקומפיילר יודע אותו, ולכן זה לא, יש פה הרבה אופציות, זה יכול להיות הסתעפות להמון מקומות. כמובן שזה תמיד יילקח. ג'אמפ אינדירקט זה בעצם עוד, בעצם זה וריאציה של ג'אמפ רגיסטר, זה אותו דבר, בעצם אותה משמעות. יש פה איזה ניוון בטבלה, אני לא ברור לי למה בחרו לעשות את זה. אוקיי, אז יש לנו עוד פעם סל כלים, איך להתמודד ולעשות את הביצועים הכי גבוהים בשביל קונטרול, דיפנדנסי, החל מסטול. סטול זה תמיד אופציה, אבל היא האופציה הכי גרועה. אפשר במקרה של הסתעפות, להמתין עד שהתוצאה של הכתובת תתברר, ואז להתקדם לכתובת הנכונה, אבל אנחנו לא רוצים להפסיד את הסייקלים האלה. אפשר לעשות איזשהו חיזוי, לאן אנחנו הולכים לקפוץ, ואנחנו נדבר על זה. תשימו לב עוד פעם, דברים קצת זזו מהמקום. כתוב כאן פתרון לא טוב, זה מתייחס לסטול. זה לא, הפתרון הזה הוא מעולה, אבל זה קצת זז מהמקום, לצערי. אנחנו נראה שגם אנחנו לפעמים נאלץ לשים איזשהו דיליי סלוט, כמו שהיה לנו בלוד, אז יש לנו גם בג'אמפ דיליי סלוט. לעשות משהו אחר. משהו אחר זה קצת איזו חשיבה מחוץ לקופסה, וזה כאן נקרא fine grain multi-threading. זה באמת סטייה מהנתיב של הקורס אפילו. אם תסתכלו אגב בספרים שלנו, של האריס ונאריס והנסי ופטרסון, זה לא כל כך מטופל שם גם, הנושא הזה. אבל אני אתייחס לזה, כי זה בהחלט עוד אופציה מעניינת. ויש עוד כל מיני תרגילים שמאפשרים לנו בעצם להעלים את ההסתעפות, שזה גם דבר מעניין. זה כמובן לא בא בחינם, כל דבר פה יש טרייד-אופים. אז יש פתרונות כאלה, זה נקרא predicate execution, ואנחנו נדבר על זה. ועוד איזושהי אופציה לעשות בעצם ביצוע, אם יש לנו הסתעפות, אנחנו אולי נעשה את שני הדברים איכשהו. אנחנו ניגע בכל אחד מהדברים האלה באיזושהי רמה של פירוט. בואו נראה רגע איזשהו תרשים זמני, מה קורה כשאנחנו מריצים איזשהו קוד.
אוקיי. אז יש לנו מהלך רגיל של הוראה, ו... רק שנייה. כן, אם אני... כן, סליחה, במקרה של הסתעפות רגילה, הסתעפות לא מותנה, אין לנו בעצם איזושהי בעיה עם זה. רגע, אני עוד... לא, סליחה, אני, הסתעפות, המהלך הרגיל כמובן מאפשר לנו להתקדם ללא סטולים. במקרה של הסתעפות על ידי ג'אמפ, אז אני, לא, אני, סליחה, אני צריך להתקדם קצת, אני לא יורד פה לכוונת המחוקק. כן, אז זהו, שחסר לי כאן משהו. אני מניח שיש, טוב, אנחנו תכף נגיע לאופציות של הבאבז, כמה ואיפה, אז יש מצבים, כמו שהבנו גם מהטבלה הקודמת, שאני אלץ לשים באבל בחלק מההסתעפויות. על ה-fine grained זה יבוא בסוף המצגת הזאת. אוקיי, בואו נראה את העניין הכמותי, נניח רגע לתרשים הזה, ונראה למה זה שווה להילחם פה על הנושא הזה של ההסתעפויות, ולא להגיד, אוקיי, נו, יאללה, שיהיו עצירות. עושים בנצ'מרקים, כמו שדיברנו, יש נגיד תספק 2000 ויש אחרים, ובאופן ממוצע על תוכניות רבות, נגיד ככה, יוצא שבערך 20% מהקוד זה הסתעפויות. ו-80% זה הוראות רגילות. עכשיו, כשמסתכלים על... אוקיי, יש לי כבר הסתעפות, לאן היא פונה? היא פונה הלאה בקוד או שהיא הולכת חזרה? אז 50% מההוראות הן הולכות קדימה, זה למשל משפטי איף, ו-90% הולכות אחורה, זה בגלל הלולאות. לולאות פור, תמיד חוזרות לתווית שמתחילה את הלולאה. בממוצע נגיד 70% משני המקרים האלה, שזה כל מה שיש לנו, הן נלקחות ו-30% לא נלקחות. נלקחות, שאומרים הסתעפות נלקחת, הכוונה שיש לנו אי רציפות קפיצה בפרוגרם קאונטר. אתם זוכרים, הדרך של הקוד היא שאם התשובה היא false או not taken, אנחנו יורדים להוראה הבאה. אוקיי? אז יש לנו 30% הסתעפויות שלא נלקחות. אוקיי, אז מה המשמעות של זה מבחינת ה-CPI שלנו? אז יש לנו 80% הוראות שהן רגילות, ומתוך ה-20%, 30% הם not taken. בסופו של דבר יש לנו 86% מהקוד מתקדם רגיל, אבל 14% מהקוד מתקדם באופן שהוא משנה את הפרוגרם קאונטר לא ב-PC ועוד 4. עכשיו זה כבד, אנחנו תכף נראה את זה. אז תזכרו את ה... שוב, זה לא תורה הר סיני, מספרים, אבל סדרי גודל זה משקף את המצב. 14% יש לנו בעיה של control dependence, ותכף נראה גם כמה זה עולה לנו בזמן. מה שאפשר לעשות זה כל מיני אסטרטגיות של עבודה. קודם כל אפשר תמיד להניח שההוראה הבאה היא PC ועוד 4. אוקיי. ואז לעשות פאץ' להוראה הבאה הזאת. אבל אנחנו רוצים לעשות את זה קצת יותר טוב. ולכן יש לנו שתי הצעות כבר ראשונות איך להתמודד ולשפר את החיזוי הזה, של לאן הולכת ההסתעפות. הדרך הראשונה, שוב, מחזיר אותנו לעניין הפרופיילינג, משהו שהקומפיילר יכול לעשות. והדרך השנייה היא חומרתית, היא נקראת קש
טרייס, וזה בעצם, אתם יודעים, לא, אנחנו לא לומדים את זה, אבל אנחנו כל פעם מזכירים, קש זה בעצם שלוחה קדמית של הזיכרון שיושבת בתוך המעבד, ומגיבה בזמנים מאוד מהירים, והיא יכולה לשמש אותנו מעבר לזה שזה כאילו המגירה שיש בה את כל מה שאנחנו צריכים עכשיו, במקום הארון שנמצא בחדר השני, היא יכולה גם לשמש אותנו ללימוד. והטרייס, העקבות האלה, זה בעצם מאשר לנו להסתכל בתוך ההיסטוריה של התוכנית, ולהגיד, בפעם הקודמת הייתה, וזה נמצא אצלי בתוך הקש, אני יודע שהלכתי מכתובת אחת לכתובת אחרת. אז אני יכול לעשות שימוש חוזר בכלל הזה, מתוך מה שנמצא בתוך הקש, וזה נקרא קש טרייס. בואו נראה רגע דוגמאות, ואחר כך נחזור לקש טרייס. הנה דוגמה של איזשהי קוד, תרשים זרימה כזה, יש לנו איזושהי שאלה לגבי X, בסיכוי של 99% זה יילקח, סיכוי של 1% זה לא יילקח. אוקיי, אז כמובן, מה שיקרה, הנה הקוד שלנו בשפת C, אנחנו עושים A, B, סליחה, A, אם זה true, אז אנחנו נעשה את B, אחרת נעשה את C, ואתם זוכרים שרק האחרת הולך ברצף, ה-true הולך בקפיצה. ואז נגיד D, שזה משהו שיתבצע בכל מקרה. זאת אופציה ראשונה. אנחנו אבל מעדיפים לעשות על השלילה, לא? שוב, זו השלילה, שאתה כותב את האופציה של false עוקבת, וה-true הוא יהיה בקפיצה. זו המשמעות. אוקיי? עכשיו, רגע, שנייה, אבל אנחנו עכשיו יכולים לקחת בחשבון את עניין הסבירויות. ואנחנו יכולים לעשות ריאורדר של הקוד. אם אנחנו יודעים שהסביר יותר זה B, אז אנחנו יכולים להפוך את התנאי ולשים את B ברצף, ולשים את C בקפיצה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לעשות, לחשב את B ולהצליח עם החישוב הזה, ורק בסיכוי של 1 ל-100, יתברר שזה יהיה חישוב לא נכון, ונצטרך לקפוץ ולעשות את C. אני קצת מתבלבל. כן. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את כן. יש לנו עכשיו, שוב, לא, סליחה, על פניו אנחנו יכולים לבחור. אבל 99% שזה נלך ל-B, נשים את B. אני מסכים, אבל את זה אתה לא יודע מראש, אתה יודע את זה אסמך הפרופיילים. כן. אני אומר מה משתלם לנו לעשות. האופציה 2, מה שכתוב בשקף. אז זהו, אני לא מבין איך אופציה 2 זה הסדר פעולות שלנו. לא, לא, הכל בסדר. פה פשוט הפכו את התנאי, מ-X ל-Not X. פה, אם X שווה true, אז אנחנו צריכים לעשות את B. לכן זה אופציה אחת. בסדר שלך למטה, נראה לי זה סודר לא טוב. לא, אז יכול להיות שכאן היה אולי צריך לשים את הסימן קריאה וכאן לבטל אותו. יש מצב. נכון, רגע. לא, אני לא שמתי לב שזה, לא ייחסתי לזה חשיבות כאן, שזה הכל מתחיל מפה בעצם, פה לא הבהירו את זה נכון. אוקיי, אני חושב שאנחנו מבינים אחד את השני. X, אז B, ואז בסדר, למה אתה שמנו את C ולא את B? בואו נסכם מה צריך להיות, כי יכול שפה באמת קצת הכשילו אותנו. מה שצריך להיות זה שכשהתשובה היא false, אנחנו נשים את הדבר יותר שכיח. במקרה הזה זה יהיה B. אם היא false, כלומר not taken, אז זה יהיה ההוראה הבאה, PC ועוד 4. זאת הדרך. עכשיו, אם יש פה טעות או לא, כנראה יכול להיות שיש טעות. כי כשאתה אומר, האם X שווה ל-5, אז אם אתה עונה ב-true, אתה הולך לאיזושהי, אתה עושה איזושהי הסתעפות, אתה הולך לאיזושהי label. יש לי פה, אם מה שבסוגריים הוא true, אני ממשיך להוראה הבאה, זה כל הקטע. לא. אז ככה זה בשפה עילית, אבל באסמבלי זה... באסמבלי אנחנו רוצים ללכת על השלילי. אז באסמבלי, אם אתה רוצה ש-B תהיה ההוראה הבאה, אתה צריך להפוך את התנאי באמת. טוב. בסדר? טוב. בכל אופן, אנחנו תמיד רוצים לשים את הדבר השכיח יותר ברציפות של הפרוגרם קאונטר. נכתוב את זה באסמבלי.
באסמבלי, אז ככה זה יעשה. כן, זאת החלפה שהקומפיילר עושה. אתה יכול להיות מתכנת לרשום את זה כמו אופציה אחת, אבל הוא יחליף לך את זה. סבבה, זה נכון. אוקיי, מצוין. אז זה תרגילים שהקומפיילר יכול לעשות אותם, אבל אין לו את המידע, אז הוא עושה פרופיילינג, הוא רושם לעצמו את השכיחות, הוא בונה את הטבלה של ההסתברויות, ולפי זה עושה ריאורדרינג של הקוד. אז כמובן האופציה הזאת עדיפה, פשוט הסיבה היא, עוד פעם, אם אני מניח את הדבר הפחות שכיח, שהוא זה שנמצא בכתובת PC ועוד 4, אז מה שיקרה, אני פשוט אצטרך לבטל את הקוד שאני עושה הרבה מאוד פעמים, לעומת פעם אחת על 100. אם אתה עושה את האופציה של הפרופיילינג, אני אנסה אחר כך לעשות לכם הדגמות, גם של הנושא הזה. ההדגמות הן קצת פרובלמטיות, אבל נדבר על זה, זה גם נושא מעניין בפני עצמו, אפשר לעשות על זה גם כן יופי של מחקרים. ולגבי הטרס קאש, אז שוב, במקום הפרופיילינג שעושה הקומפיילר אופליין, לפני הריצה, בזמן הריצה, החומרה יכולה להסתכל על דברים מאוד דומים בתוך הקאש. זה בעצם כאילו דאטאבייס כזה, ששם רשומים כל החזרתיות של ההסתעפויות. כאן יש מתוך ויקיפדיה, אבל גם מתוך מאמר של המכונן של הקונספט הזה, והטרס קאש הזה, רק שתדעו לכם, הוא נמצא במעבדים שאתם מכירים אותם. פה אתם רואים תרשים בלוקים של פנטיום 4, תכף נראה גם צילום מיקרוסקופ שלו, וכאן אתם רואים את הבלוק הזה, זה בדיוק התפקיד שלו. ואני כבר אתן כאן איזה טעימה, הבלוק שנמצא מתחת, שנקרא BTB, זה הדבר שתכף נגיע אליו גם, שגם הוא עוסק בהסתעפויות. למעשה חלק מאוד גדול משטח המעבד מושקע לטיפול בהסתעפויות. הברנש טארגט באפר, זה הראשי תיבות, BTB, בא לטפל בזה. הברנש היסטורי אפדייט, הריטיירמנט, כל הדברים שאתם רואים כאן, הם רק בגלל שזה מעבד פייפליין, בכלל כל החלק הזה, הבלוק הזה למשל, לא היה קיים בסינגל סייקל ולא במולטי סייקל, out of order execution, שזה ההרצאה האחרונה שלנו או משהו כזה, זה גם דרך לטפל בדיפנדנסיז, בגלל שזה מעבד פייפליין, ואנחנו נלחמים על כל סטול. הנה צילום ככה יפה שמצאתי על פנטיום 4, וכאן אתם רואים גם instruction trace cache, שמתי כאן חץ, וזה מוביל אותנו כאן, הבלוק הזה שאני כרגע עם האחבר, אני לא יודע אם רואים משהו בכלל, זה מטפל בדיוק בדברים האלה. עוד מעבד של אינטל, גם טרס קאש. אוקיי. אז ראינו קודם כל ריאורדרינג, שמתבסס על או פרופיילינג תוכנתי או טרס קאש חומרתי. עכשיו בואו נראה עוד אחת מהאופציות לפתרון, שמתיימר לנסות בעצם להעלים את ההסתעפות. ואמרתי שזה בא עם תג מחיר. ויש לנו כאן בעצם שתי דרכים, תכף נכיר את שתיהן. אחת נקראת predicate combining, והשנייה predicate execution. השמות לא אומרים שום דבר, אבל עוד מעט תחברו אותם עם המהות. בואו נראה את התנאי, את הדבר הראשון. נניח יש לנו משפט if מורכב. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן שלושה תנאים. אם a שווה ל-b, וגם c קטן מ-d, וגם a גדול מ-5,000, אז משהו צריך לקרות. בעצם, זה כתיבה של שפה עילית. כשאני בא לכתוב את זה, לתרגם את זה לאסמבלי, אני מוצא את עצמי במצב הרבה יותר מסובך. אני מוצא את עצמי במשהו ברמה הזאת, עם שלוש הסתעפויות. ולכן הבדיקה של זה היא הופכת את מורכבת, וגם עיבודי המחזור שעון יכולים כאן לצמוח מאוד חזק. אני רק חוזר רגע אחורה לראות אם אני לא מפספס כאן עוד דברים. טוב, אנחנו נסביר את זה. בכל אופן, זה הביטוי המעשי של הקוד שראינו קודם בשורה אחת. זה הופך להיות
אין יכולת באייזה להתמודד עם משפט איף מורכב, הכל תמיד מול שני אופרנדים. אז בעצם, מבחינת התרשים, מה שאנחנו מקבלים, נניח, זה דברים מהסוג הזה. הרבה מאוד הסתעפויות, taken or taken, וזה מקפיץ לנו את הפרוגרם קאונטר. אבל אפשר לעשות את תחבולות. והתחבולות רשומות בצד הימני של השקף. אבל עוד פעם, הן לא באות ככה סתם, התחבולות האלה באות עם שינוי, שינוי באייזה, עם הוספה של הוראות שמתאימות לזה. בעצם, מה שאנחנו יכולים לעשות, בגלל שיש לנו תנאי איף מורכב משלושה אנדים, או שניים, לא משנה, לכן כולם צריכים להתקיים כדי לעשות את הקפיצה, אז מה שבעצם אפשר לעשות זה, במקום לקפוץ כל פעם, להדליק איזשהו ביט אם התוצאה היא נכונה. כלומר, אני יכול לשאול, האם התנאי הראשון מתקיים? אם כן, אני מדליק איזושהי ביט, ביט אפס, אני שם אותו כאחד. ואני לא עושה שום הסתעפות. אחר כך אני שואל, האם התנאי השני מתקיים? אם כן, הביט הראשון עולה לאחד. האם התנאי השלישי מתקיים? אם כן, הביט השני עולה לאחד. ואז אני במכה אחת אומר, האם קיבלתי שבע? אחד, אחד, אחד. אם כן, לך ל-A. ואז בעצם עשיתי את ההסתעפות אחת, ולא הייתי צריך להסתעף כל הזמן בשביל להגיע ל-A. שזה תחבולה יפה, יכול לחסוך מאוד, אבל מצד שני, יש לזה גם תשלום. כי יכול להיות שהייתי מקבל כאן מיד, כאן את התשובה no, בשלב הראשון, והייתי, אם זה no, אז אני קופץ ישר למטה. ופה אני עדיין ממשיך לבדוק, כי אני לא עושה כאן באמת הסתעפויות. אז יכול להיות שבמצבים מסוימים אני משלם בהוראות סרק, שאני לא באמת צריך אותן, כי אני יודע כבר על ההתחלה, כבר כשאני שואל על X, אני יודע שזה not no ו-not taken, אז אני בעצם יכול לגמור כאן, ובתהליך החדש הזה, אני עובר את שלוש הבדיקות, לא משנה מה יהיה. אבל היתרון הוא שבעצם אני כאן עובר ברצף, והפרוגרם קאונטר מתקדם ב-4 כל הזמן, ולא בקפיצות. אז יש לי קוד רציף, שזה אני לא צריך לעשות שום, אין לי בעיה של איזשהו אירוע בפייפליין. אז זה נקרא השילוב של התנאים. אז אפשר לעשות גם איזו היברידיזציה, לעשות גם את הידע הנוסף של השקפים הקודמים, של פרופיילינג, לחבר את זה איכשהו. אבל זה למשל לא משהו מובן מאליו, תסתכלו על דפי האייזה של מיפס, אין לנו יכולת כזאת, אבל יש מעבדים אחרים ששם זה מובנה, היכולת הזאת של איזשהו סטטוס קונדישן רגיסטר כזה. אוקיי, דוגמה אחרת, גם היא מחייבת שינוי באייזה, שזה ה-predicate execution, נקרא, זה הקונספט השני, גם תוספת של שפה, של הוראה לשפה, שנקראת conditional move, אוקיי? וזה, הנה כתוב לנו כאן, זה בארכיטקטורות של X86, Alpha ו-ARM זה קיים. מתי זה יכול לבוא לידי ביטוי? למשל, אתם רואים כאן את הפסאודו הוראה הזאת שכתובה שם. יש לנו כאן איזשהו תנאי. אם התנאי הזה מתקיים, אז R2, אני מציב אותו לתוך R1. אם התנאי לא מתקיים, אני מציב את R1 ל-R1, כלומר אני לא משנה אותו. זה, אגב, לזה יש אקוולנט בשפת C. את הדבר שכתוב כאן, אפשר לכתוב כשורה אחת בשפת C, תכף נראה דוגמה, או בהמשך. בכל אופן, כאמור, הביטוי כאן אומר, יש איזשהו תנאי, אם התנאי הוא true, אני לוקח את הפרמטר, הארגומנט הראשון, אחרת אני לוקח את השני. אז תכף נראה איך אנחנו יכולים עם ה-conditional move הזה בעצם לעשות את הדבר הזה מבלי להסתעף. כן, אז אם טרו, אני מציב את R2 לתוך R1, אחרת בעצם אני לא עושה כלום. אוקיי, אז הנה דוגמה, בואו נראה דוגמה. אם A שווה 5, אז תציב לתוך B את 4, אחרת תציב לתוך B את 3. ברור שאם אנחנו מסתכלים על זה בצורה הנאיבית שהכרנו עד היום, יש לנו פה את המשפט if הסטנדרטי, אם אחת האופציות תחייב אותנו לקפוץ. להקפיץ את הפרוגרם קאונטר, לא ברציפות. אבל בשפה המורחבת, אנחנו יכולים לעשות את ה-conditional compare, או השוואה שנמצאת כאן, שבה אנחנו שואלים מה קורה בין A ל-5, האם הם שווים,
ואז אנחנו עושים השמה, conditional move לציב 4 לתוך B, או ההפך, לציב 3 לתוך B. מה שבעצם קיבלנו כאן זה שפשוט שמרנו גם על הנכונות של האלגוריתם, אבל גם התקדמנו ברצף. לא היה לנו כאן הסתעפות. תכף... רגע, אבל אם בפקודה... זאת תורת... הנקודה השנייה אמורה להיות כמו נקודה ראשונה. תסביר לי, מה זה הנקודה הראשונה? הנקודה... בשלוש נקודות, בקצרת השנייה. יש לך סימוב קונדישן, R1 עד 2, אז אתה בא לתרגם את... אז כאילו אתה אומר, זה כמו R1 שווה. בא לתרגם אותה כאילו? כן, כן, זה בדיוק זה. זה התנאי. אז השאלה שלי, זה האופציה של כאילו הראשונה, וזאת האופציה השנייה. זה הצבא לתוך... הקוד הדוגמה הספציפית כאן, היא מתמפה בדיוק ל... לא, אני מדבר על השתיים הראשונות, כאילו באות לעבוד את הדבר בכוונה, זה אני שואל. אני רק לא יודע למה אתה... בשקף הזה? כן. R2 ו-R1, ו-R1 שווה קונדישן שווה שווה. כן. אז אם נגיד במקום R1 הימני היה R3, אז זה לא היה עוד, נכון? שואל אם זה אופציה, תשים שם. זה גם אופציה, זה גם אופציה, כן, כן, כל רגיסטיה, זה... זה לא היה סיפור. לא, אז אתה גם היית יכול לממש את זה ככה. פשוט במקום... לא, זה לא היה סימוב אחד, זה היה ככה. אני לא בטוח, בכל אופן, פשוט מה שכאן קורה, אנחנו מציבים פה מספרים, ופה אנחנו מציבים רגיסטרים. זה כאילו עם אימידיאט, אבל זה רק דוגמה שזה יכול היה להיות כל רגיסטר אחר גם. הרעיון כאן, בכל אופן, זה לטפל במשפט העיף הזה מבלי להסתעף. יש פשוט איזשהו דגל ש... נדלק, ואז בהתאם לדגל הזה, או שאני מציב 4 או שאני מציב 3 לתוך B, אבל אני לא הולך לכתובת אחרת. אז הנה אתם רואים כאן גם ב-C, C sharp, C++, זאת הוראה תקנית בשפת C. הנה, שבעצם זה הביטוי שלה. אפשר לכתוב את זה בשורה אחת, ואני אעשה פה אולי הדגמה. עוד מעט אני אעצור להדגמות בהמשך. אז הנה אנחנו רואים כאן, נסכם רגע את הדבר הזה. הנה, זה מתייחס בדיוק לדוגמה שהייתה לפני שני שקפים. אתם זוכרים, אני עושה השוואה בין A ל-5. אם זה not taken, אני עושה את זה. אם זה taken, אני עושה את זה. אבל זה כאילו החשיבה הישנה. בקונספט החדש, אני עושה את זה ברצף. אז אין לי פה שינוי של הפרוגרם קאונטר שהוא לא PC ועוד 4. וזה יתרון גדול. ההוראה יותר מסובכת, היא מחייבת הרחבה של האייזה, וגם יש פה את הסיכון שאני עושה דברים מיותרים, כי אני לא הייתי חייב במקרה אחר, יכולתי ישר לשים את 3 לתוך B, ולא הייתי צריך לעבור את 4 לתוך B, נגיד. עכשיו, הנה, תראו כאן, לקחתי את ה... הראיתי לכם את הלינק הזה, Compiler Explorer, ושמתי את הקוד הזה, בניתי כאן פונקציה, שעושה בדיוק את הדבר הזה, ואתם יכולים לראות כאן, ביקשתי שהוא יראה לי את השווה ערך באסמבלי של X86, GCC 14, זה הקומפיילר אפילו מודרני, ואתם רואים כאן שהוא עשה conditional move great equal, יש לזה זה משפחה. ותשימו לב כאן, מבלי להיכנס יותר מדי לפרטים, אגב, הצבע הזה מתאים בדיוק לצבע של השורה הזאת, אבל מבלי להיכנס יותר מדי לפרטים, יש לנו כאן 13 שורות קוד של הפונקציה הזאת. ואין לנו הסתעפות. עכשיו לקחתי את אותה פונקציה, וביקשתי ממנו לעשות, קימפול במיפס. הנה. וכאן אתם רואים את הברנץ' איקואל. זאת אומרת, אין לו את ההוראה הזאת של ה-conditional move, בהחלט הוא ביצע כאן קפיצה. כן, אני הראיתי אותו באחת ההרצאות, נתתי את הלינק, תעשה אפילו בגוגל חיפוש Compiler Explorer, זה פורטל, זה ווב כזה, מדהים. יש, אני אראה עוד בהמשך אולי עוד אחד כזה, דומה,
אתה יכול לבחור שם מאוסף מאוד גדול של קומפיילרים, זה מטורף, כל הגרסאות ברמה של ספרה שנייה אחרי הנקודה של הקומפיילר, עבור הרבה מאוד חומרות, צד ימין, צד שמאל, C או C++ או שפות אחרות. אז פה אתם רואים גם שהתקבל קוד ארוך של 21 שורות, אז הקוד הוא לא חסכוני וגם יש בו הסתעפות. 21 שורות, אבל כל פקודה היא הרבה יותר זולה מהפקודות... אני לא אמרתי הזמני, אמרתי אורך של קוד. נכון. אנחנו יודעים גם שהחיים מראים לנו שמעבדי ריסק הם לא נחוצים בשום מובן, אין פה שום כוונה להיות שיפוטי, אבל הקוד ארוך, זה ברור. בואו נראה עוד דוגמה של הסגנון הזה של conditional execution. אז מה יש לנו כאן? אם R1 שונה מ-R2, אז אני קופץ ל-Label Skip. זאת אומרת שאם הוא שווה, אני עושה את השורה הזאת, ואז אני מגיע לפה. אוקיי, אז נלך עם החץ כאן לצד הזה. ועכשיו נעבוד בסגנון החדש. אז בעצם אני עושה השוואה בין R1 ל-R2, ושומר את התוצאה לתוך R8. עכשיו, אם R8 הוא true, אז אני מציב לתוך R4 את R5 ועוד R6, זה הדבר הזה, ובעצם, ואז אני עושה את ההוראה שתעשה בכל מקרה, שזה R7. ואני יכול בעצם לעשות את זה יותר קצת נכון עכשיו, מבחינת ההוראות החדשות, זה לעשות השוואה, לייצר כאן איזה רגיסטר זמני, R9 ששווה לסכום הזה, של R5 ו-R6, ואז אני עושה כאן conditional move בשורה אחת של קוד, שזה רק במקרה שזה נכון, אני מחליף את R9 ב-R4, כלומר אני מבצע את השורה הזאת, ואז בכל מקרה אני מתקדם לחבר את R7, שזה כשזה false, ואז שוב קיבלתי קוד שאין בו הסתעפויות. אז זה חומר כזה למחשבה איך בעצם הצלחנו להוציא את האוויר מאחורי ההסתעפות עם תחליף. אז לסיכום, כמובן יש לזה יתרונות וחסרונות, עמדנו עליהם, זה יכול להעלים לנו הסתעפויות, יש עם זה איזשהו גבול מסוים, אם ההסתעפויות נהיות יותר מדי מורכבות, אנחנו יכולים קצת אולי להסתבך עם זה, ובכל מקרה אנחנו יכולים, עלולים לעשות עבודה מיותרת בכל מיני תנאים, אבל זה פתרון מעניין, ויש, כאמור ראיתם דוגמאות שיש איזות שתומכות בזה. יש פה כמה סימוכים למאמרים בדברים האלה. אוקיי. הנושא שיעסיק אותנו יותר מהכל, זה בעצם לעשות חיזוי. אז נעזוב רגע את הפרופיילינג, את הקש טרייס, נעזוב את הקונדישנל או פרדיקט אקסקיושן וכל אלה, וננסה עכשיו, ועכשיו נתמקד בלעשות חיזוי. אנחנו פוגשים הוראת הסתעפות, אנחנו לא מנסים לנטרל אותה, אנחנו מנסים עכשיו לדעת לאן זה הולך לקרות, לנסות. אתם יודעים שאי אפשר לצפות את העתיד, אבל אפשר לנסות, בכל זאת ללמוד מהעבר משהו, ושם אנחנו נלך. אוקיי, אז טוב, אז יש פה איזשהו סיכום, דיברנו על פרופיילינג, על קש טרייס, ואני תכף גם אדגים, אולי זה יהיה בשעה השלישית. בכל אופן, זה כבר איזושהי חזרה. יש לנו עוד טכניקה שאנחנו יכולים לעשות כדי לצמצם מסתעפויות. היא נקראת loop unrolling, דבר מאוד שימושי וקל, וזה מומחש פה בשקף אחד, זה מאוד פשוט. אתם רואים כאן, התרשים העליון מדבר על הילולה גדולה של 10,000 פעמים, ו-10,000 פעמים זה אומר שאנחנו מגיעים לסוגר הימני כאן 10,000 פעם, 9,999 פעמים אנחנו חוזרים למעלה, ורק בפעם האחרונה אנחנו קופצים או מתקדמים הלאה. זאת אומרת שאנחנו נתקלים בהמון הסתעפויות, ואפשר להקטין את ההסתעפויות. הנה, אתם רואים, הקוד התחתון כבר מקטין את כמות ההסתעפויות בפקטור 2. למה? כי אני בעצם פרסתי את הלולאות, מבחינת המחשב זה נטל אחד גדול. זה רק טוב לנו כמתכנתים, זה עושה לנו קוד קצר וקל להבנה ולתכנות, אבל מבחינת המעבד זה כאב ראש. אם אני עושה את אותו דבר, זה קוד שקול לגמרי, רק עכשיו כל שתי איטרציות אני כותב בצורה מפורשת, ואני מתקדם בדילוגים של 2.
אני מקדם את המונה של האינדקס הלולה ב-2, ולא ב-1, אבל אני נותן פתרון גם ל-i וגם ל-i פלוס 1. הדבר הזה כאמור מצמצם בחצי, בפי 2, את כמות ההסתעפויות, ואני משפר כאן ביצועים. גם את זה אני אנסה להדגים בשעה הבאה. אוקיי, שוב אנחנו רואים כאן את רשימת הפתרונות שאפשר להתמודד עם מצבי תלות בבקרה, ואנחנו הולכים לדבר על חיזוי הסתעפויות. זה הנושא שלנו. צריך להבין שבהסתעפות רגילה אנחנו משלמים בסלוט אחד של שעון במיפס. אבל מעבדים אחרים זה יכול להיות N סייקלים, תלוי באיזה שלב ההסתעפות הזאת מתבררת, אם זה פייפלן עמוק, זה יכול להיות N גדול מאחד, וזה יכול לעלות לנו הרבה מאוד מחזורי שעון, ואנחנו לא רוצים את זה. עוד דרך שאפשר לעשות זה בעצם לנסות להעביר איזושהי הוראה לתוך הסלוט הזה. וזה גם משהו שעכשיו אנחנו נתייחס אליו. הנה, תראו כאן דוגמה. יש לנו כאן קוד, בואו נסתכל רגע משמאל לימין. יש לנו כאן שורות הוראות A, B, C, אחר כך יש לנו איזשהו תנאי על X, ואם X הוא true, אנחנו קופצים ל-G. אחרת אנחנו ממשיכים ברצף. בואו נראה גם מה קורה מבחינת הטיימליין. אני אעשה כאן איזושהי אנימציה כזאת. אנחנו עושים את A, B ו-C, זה ברור כי הם סדרתיים. אין כאן שאלה, אז אנחנו עושים fetch ל-A, אחר כך fetch ל-B, כולם מתקדמים, ואז אנחנו מגיעים להסתעפות. אוקיי, בגלל ההסתעפות לא ידועה בסייקל הקרוב, אז אנחנו צריכים להשים שם נופ, והברנץ' קונדישן מתברר רק אחרי זה, ונניח שהתברר שזה true, אז אנחנו עושים ההוראה הבאה שתהיה זה G. אוקיי, לא דרמה, אבל שילמנו כאן בסלוט, עיכבנו את החישוב בזמן, בסייקל אחד. עכשיו אנחנו יכולים לעשות תחבולה, הקופיילר למעשה יעשה את זה עבורנו, ויעשה את מה שנמצא בצד ימין. בואו נראה מה קורה כאן. אז, אוקיי, וזה כאמור שישה סייקלים. שוב, אנחנו יכולים להתחיל עם A, תשימו לב שכאן פתאום B נעלם לנו. אנחנו עושים את C, ואז אנחנו מגיעים לברנץ'. עכשיו אנחנו יכולים לעשות את התחבולה. במקום לשים סלוט ריק, אנחנו יכולים לבצע את B. B הרי חייב להתבצע בכל מקרה. ואז מתבררת התוצאה של הברנץ', ואז אם זה true, אנחנו הולכים ל-G. כמה זה עלה לנו? 5 סייקלים. עכשיו מישהו יכול להגיד, 5, 6, מה זה משנה כבר? לא, זה 16.7%, זה הרבה. וזה לא בעיה, הקומפיילר יודע לעשות את זה. אז זאת דוגמה של למלא, זה נקרא למלא את הברנץ' דילי סלוט, על ידי הוראה פנויה. לא תמיד אפשר למצוא אותה, אבל אם הקומפיילר מצליח, אז זה מבורך וזה יכול להתבצע כאמור באמת בזמן הקימפול. פה, אגב, הדוגמה היא דוגמה מהסוג של הסתעפות קדימה. הקפיצה הולכת הלאה, זה forward. Taken forward. עכשיו... בבקשה, תעשה... רוצים שתעשה את B ואז תעשה את הברנץ'. לא, בגלל שיש לי ברנץ', יש לי שם דילי סלוט. עכשיו, תוצאת הברנץ' מתבררת אחרי סייקל נוסף. אז אני צריך להחליט, או שאני מוותר על הזמן הזה, על הסייקל הזה, ואני שם נופ, זה התרשים השמאלי, או שאני ממלא את זה במשהו. במקרה כזה, B חייבת להתבצע בכל מקרה, אז אני אשים אותה שם. ואז חסכתי סייקל אחד מתוך 6. עכשיו, מה קורה כשההסתעפות היא חזרה, היא backward? בואו נראה אותם מצד, נלך משמאל לימין. יש לנו כאן A, B, C, אז איזושהי הסתעפות, אם היא true, אנחנו קופצים ל-X. מה אפשר לעשות? אז במקרה הרגיל, שוב, אנחנו נאלץ לשים כאן נופ, עכשיו תתברר התוצאה של ההסתעפות, ואז או שנקפוץ ל-X או שנלך ל-D. אבל אנחנו יכולים לעשות התחכמות, ולעשות את מה שקורה בתרשים הימני, למלא את הנופ הזה, להחליף אותו ב-A, ואז לא לקפוץ ל-A, אלא לקפוץ ל-B, להזיז את ה-Label, אוקיי? ואז אני פשוט גם חוסך סלוט אחד, וגם, ואני עושה כאן תיקון, אני מזיז את התווית ל-B. זה טוב כאמור באמת למקרים של לולאות, כי לולא, כמו שראינו קודם, כל הזמן צריך לשאול, האם זה סוף הלולא, האם זה סוף הלולא, אז
אפשר פשוט להתגבר על זה בצורה יחסית קלה. אבל יש לנו בכל זאת מקרה, נניח שהתשובה היא false. אם התשובה היא false, אני עושה את A בזמן שלא הייתי צריך לעשות אותו. ושוב, אני צריך לעשות כאן פעולה מבטלת, לעשות פעם אחת על לולה של הרבה פעמים, זה זניח, לעשות פעולה שנקראת למאוך, quench, לבטל את הפעולת A, כי היא לא הייתה צריכה להתבצע בפעם האחרונה. אז יתרונות, מצאנו עוד שיטה לשמור את הפייפליין מלא. חסרונות, לא תמיד הקומפיילר מצליח למצוא הוראה כזאת. אם הפייפליין קטן מאוד, אז בכלל זה לא פשוט. ויש פה עוד חיסרון. החיסרון הוא עניין של תאימות. נניח שהקומפיילר יודע לעשות את זה בשביל המיפס שלי, אבל בשנה הבאה יצא מיפס חדש, והמיפס החדש הזה זה אותה אייזה, אבל הפייפליין שלו יהיה אחר. עכשיו הדילייס לא צריך להשתנות. אז יכול להיות שהבעיה פתירה בשביל דור אחד של חומרה, אבל לא תהיה פתירה או תיוולד מחדש בשביל דור אחר. יש כאן עניין של, על סקלת הדורות, יש פה בעיה שזה לא עובר בצורה שקופה. אז הנה טבלה שמסכמת את תרחישים של מה שניתן לעשות בשביל כמה מצבים, כשההסתעפות היא לפני או אחרי, וזה לקוח מהנסי ופטרסון. בואו נראה רגע את שלושת המקרים האלה, אולי בעצם אני רואה ששמונה. ניקח הפסקה, כן? אז נמשיך בשמונה ועשרה. אז דיברנו ממש, אנחנו בשעה השלישית, ודיברנו ממש לפני הפסקה על כל מיני תרחישים של למלא את הדילי סלוט, וכאן יש לנו שקף מסכם של המצבים האפשריים. נעבור על זה רגע, אני אגדיל את השקף, אוקיי. מה שאתם רואים כאן, בואו נתחיל משמאל לימין. יש לנו כאן איזושהי הוראת עד, אחר כך יש לנו הסתעפות של לפי S2, אם הוא שווה ל-0, אז אנחנו עוקפים כאן, קופצים לאיזשהו מקום. ובגלל ההסתעפות הזאת אנחנו צריכים לשים דילי סלוט. אז מה שאפשר לעשות, וזה דומה לדוגמה שהייתה לפני ההפסקה, בגלל הדילי סלוט הזה ובגלל ההוראה שנמצאת כאן, אנחנו יכולים פשוט למלא את הדילי סלוט בהוראה הזאת, ובמובן הזה אנחנו הצלנו, חסכנו מחזור אחד של שעון שהיה מתבזבז. במקרה האמצעי, דוגמה ב', יש לנו קפיצה אחורנית, זה גם דומה למה שדיברנו, יש לנו כאן איזו הוראת סבטרקט, אחר כך איזשהו קוד שלם, עוד פעם הוראת עד, ואיזשהו תנאי, ובגלל התנאי יש לנו דילי סלוט. אז מה אפשר לעשות במקרה כזה? אפשר למשל להעביר את הוראת הסבטרקט, למלא איתה את הדילי סלוט, ואז אנחנו גם מצוינים, כי אנחנו בסך הכל יכולים לקפוץ מתחת להוראה הזאת, לא הפסדנו שום דבר, לא הזקנו, ופשוט סתמנו סלוט פנוי. ויש לנו את המקרה השלישי, שבו אנחנו עלולים לעשות את הפיקס-אפ קוד הזה. מה יש לנו כאן? עוד פעם יש לנו איזושהי הוראה, יש לנו תנאי, התנאי מייצר דילי סלוט, ואם התנאי הזה מתקיים, אנחנו קופצים לפקודת הסבטרקט. עכשיו, אנחנו לא יודעים, אנחנו רוצים למלא את הדילי סלוט, ואנחנו יכולים לשים כאן את הסבטרקט הזה. אבל את הסבטרקט הזה, אנחנו לא נעשה אותו... רגע, אני... מה הייתה? מה, סליחה? אם התנאי אומר לך לא לקפוץ, אז סתם עושה אותו מתסתם? אם התנאי אומר לי שזה לא לקפוץ, שזה false? כן. אוקיי, אם זה לא, אם לא לקפוץ... אתה אומר שאתה ממלא את הדילי סלוט בסאב. כן, אבל פה הקפיצה היא אחורנית, לכן מילאתי אותה בסאבטרקט. כן, אבל אם אתה לא לקפוץ, תמשיך... אוקיי, נכון, אז באמת גם, את צודקת לגמרי, ותודה שהצבת את תשומת ליבי, כי אני חושב שגם במקרה הזה, וגם שזה בעצם, זה ההמשך שלו. ובאמת, במקרה כזה, אני צריך, את צודקת, תודה, כי זה החיבור בין ה... שני המקרים, השני והשלישי, שאני אצטרך לעשות תיקון לקוד.
ואני צריך לעשות את הפעולה הפוכה. כאילו אחרי רק יבוא עוד פעולה בדיוק הנגטיב שלה, כאילו תמונת ראי כדי לבטל אותה. כן. וזה הפיקס-אפ קוד. ומה שעוד אתם יכולים לראות כאן, זה אותו דבר, השקף הזה לא מחדש כלום, אבל שמתי אותו כאן בכוונה, כי יש כאן את ההסבר מתוך הספר של הנסי ופטרסון, אז אתם יכולים גם לקרוא את זה ברוגע בזמנכם, ולראות אם אתם השתכנעתם שאתם מבינים מה שכתוב כאן. אוקיי, שוב השקף הזה של כל הצירופים, של סל הפתרונות שיש לנו במקרים של הסתעפויות. אז בואו נגיד רגע משהו על האופציה הזאת שנקראת כאן fine-grain multi-threading, כאמור זה איזושהי הסתעפות מהחומר הלימוד הרגיל, כי אנחנו לא מדברים על מחשבים ברמה הזאת של מגבול, אבל כדאי להכיר כבר את המושג הזה, זה עוד פתרון שיכול לבוא בחשבון בשביל לטפל בסלוטים כאלה של ריקים. אז מה שבעצם הכוונה כאן, זה תראו לכם שיש לנו מין קודים כאלה שרצים, אבל עכשיו אנחנו צריכים בעצם לעשות כאן איזושהי פאוזה ולהגדיר מה זה מולטי-טרדינג. אז מולטי-טרדינג זה בעצם כבר צורת מקבול אחרת. זה מקבול שמאפשר לי להריץ כמה משימות בעצם בו זמנית. אבל כל משימה בפני עצמה יש בה חלונות, תאים ריקים, תאים של נופס כאלה או סלוטים, שאני צריך לעצור את הפייפליין אם הם היו רצים לבד. אבל אני פה מנסה בעצם לעשות איזה מין שילוב, שבו אני משלב את כל הסטרימים האלה של החישוב, יש לי כאן סטרים אחד או טרד שנקרא A, B ו-C, כל אחד יש לו במקרה הזה 8 הוראות נגיד, אני משתדל לאחד אותם יחד כדי למלא את כל ה... סלוטים הפנויים, ובאופן כזה אני גם ממלא את הפייפליין, ואני גם נמנע מהדילי סלוטס. תכף זה יתבהר עוד טיפה יותר. עקרונית, הרעיון הוא כזה, אם יש לי K דרגות בפייפליין, לפחות K דרגות עד שמתברר תוצאת ההסתעפות, זה לא חייב להיות שכל הפייפליין שלי באורך K הוא יהיה יותר, אבל K תחנות עד שאני מברר תוצאת ההסתעפות, אז אני יכול לעשות את הדבר הבא. אם אני ממלא את הפייפליין בהוראות ששייכות למשימות שונות, אני בעצם לא אכפת לי מהדילי סלוט, או משאלת ההסתעפות, כי הפייפליין שלי כל הזמן יהיה מלא, בהוראות שצריכות להתבצע על ידי משימות אחרות. בואו נראה את זה כאן בתרשים. אתם רואים כאן עוד פעם איזושהי רשימה של טרדים, תהליכונים כאלה, עוד פעם, זה מעבד אחר, אבל אנחנו לוקחים מפה את הרעיון הזה של למלא את הפייפליין. יש לי כאן הרבה טרדים שרצים, אבל נניח שיש לי 5 דרגות עד להתבררות או... טוב, 5 דרגות. ועכשיו מה שאתם רואים כאן בצד ימין, זה הדרך שלי למלא את הפייפליין. ההוראה הכי ותיקה שלי זה נגיד A1, שייכת לטרד הראשון. אחר כך אני אכניס לפייפליין הוראה ששייכת לטרד השני, B1. אחר כך אני אכניס, סליחה, אני מתחיל משמאל. כן, אבל הכי צעירה זה כאן, B1. אחר כך אני אכניס את C1, ואחר כך את D1 ו-E1. מה שיקרה בעצם, שבזמן נתון, בתוך הפייפליין, יש לכל היותר הוראה אחת ששייכת לאיזשהו טרד. אין שתי הוראות ששייכות לאותו טרד. הדבר הזה פותר אותי מבעיית הדיפנדנסי, כי אם זה שייך לחישובים אחרים, אז מה אכפת לי הדיפנדנסי? כי זה לא מהווה בעיה. עד שאני אגיע להוראה הנוספת ששייכת לאותו טרד, הפייפליין, ההוראה הוותיקה כבר תסתיים. ולכן אין לי כאן בכלל, זה ממש מעלים לי את בעיית הדיפנדנסי לסוגיהם. אז מה שאפשר כאן להשיג בעצם זה שאני פותר כאן את בעיית הדיפנדנסי ללא תוספת של חומרות כלשהם, רק בגלל זה שאני מזרים בכל רגע נתון לפייפליין הוראה ששייכת לטרד אחר, עד שכולו מלא, ואין אף פעם בתוך הפייפליין שתי הוראות ששייכות לאותו טרד. אז אין לנו את בעיית הדיפנדנסי, כי כשתבוא הוראה הבאה ששייכת לאותו טרד, ההוראה הקודמת כבר בוודאות הסתיימה. תכף נראה את זה באיזושהי צורה ויזואלית, רק שתדעו שכמובן זה טכניקה שעושים בשימוש,
פה ספציפית יש שתי דוגמאות היסטוריות של מחשבים מפורסמים, אחת של CDC, חברת קונטרול דאטה, 6600, מחשב כזה היה למיטב זיכרוני באוניברסיטת תל אביב, שאני הייתי סטודנט, ומחשב השני של דנל קור, שתכף נראה אותו, עבדו בשיטות האלה. אז יש פה רפרנסים למאמרים, סמית זה האיש שפיתח את המעבד הזה, אני אעזוב רגע את התרשים הזה, פחות חשוב כרגע, זה עוד פעם ברכה לי הכותרת. זה המחשב של חברת דנל קור, שבעצם היה סוג של מחשב פורץ דרך, זה היה מחשב המקבילי אולי מהראשונים, מולטי פרוססינג, והוא אפשר בעצם לאבד בפייפליין תהליכים שונים, מה שהעלים את הבעיה של הדיפנדנסי. אז פה יש איזה צילום מתוך המאמר, גם הוא נמצא במודל, לא ניכנס כאן לפרטים, זה האיש, ובכל אופן פייפליין של 8 דרגות, רץ עם 8 תהליכים, ואין לנו בעצם מצב של תלות, כי כל תחנה בתוך הפייפליין שייכת לטרד אחר. אז זה העלים את הבעיה. הנקודה היא, החולשה של זה, א', שזה מחשב מקבילי מסובך, ולא תמיד אנחנו, יש לנו את הצורך הזה, ודבר שני, לא תמיד בכל זאת ניתן למלא את כל הפייפליין, גם בתרחישים כאלה. הנה דוגמה יותר פשוטה, לא 8 תהליכים, אלא רק 2. אז תארו לכם שיש לי 2 תהליכים שאני רוצה לחשב אותם, ומולטיפלקסר בוחר כל סייקל מה להכניס פנימה, מין אינטרליבינג כזה, ככה ש... אני אמלא, עכשיו, פה יש לנו פייפליין עמוק, אז 2 זה לא מספיק, והפייפליין יכיל הוראות יותר ממופע אחד של אותו טרד בתוך הפייפליין, אבל אם יש לי כאן K דרגות, וכאן יש לי K טרדים, אז הפייפליין יכיל רק הוראה אחת מכל טרד, וזה כאמור פותר את בעיית הדיפנדנסי. כאן אתם יכולים לראות באמת את כבר יותר המחשה של איך בונים מחשב כזה, בעצם משכפלים את היחידות הרלוונטיות. אז מה שקורה כאן, בגלל שזה מולטי-טרדינג, יש לי כאילו, אני עובר על התוכנית עם כמה פרוגרם קאונטרס, במקרה הזה 4 פרוגרם קאונטרס, זה כאילו אני מריץ 4 סטים של חישובים, ואני מתזמן אותם בעזרת הסלקטור הזה לביצוע, לפי סדר ראונד רובין כזה, אתם רואים יש כאן מונה, שכל הזמן מתקדם, ואני מקדם את המולטיפלקסר שכל פעם יכניס לי בכל סייקל, חישוב מטרד אחר, מכתובת אחרת, ולכן אין לי כאן התעסקות עם בעיה של דיפנדנסי. מה שכן, אני צריך גם להחזיק באותו יחס את רגיסטר פיילס, 4 רגיסטר פיילים, כי אני לא רוצה להסתבך עם בעיה של דיפנדנסי בגלל הנושא הזה שיש לי רק 32 רגיסטרים ואני מריץ 4 תוכניות. אז אני נאלץ לשכפל את הרגיסטר פייל, אבל בכל הפייפליין הזה אין לי בעיה יותר של dependencies מהסוגים שדיברנו עד עכשיו. והנה צ'יפ מפורסם, ניאגרה 2, זה חברת סן שלא קיימת היום, היא חברה פורצת דרך, יצרה מעבדים מפורסמים מסדרה של ספארק, היה לה מערכת הפעלה מאוד מפורסמת, היא פיתחה את שפת ג'אווה, ובאיזשהו שלב כמו הרבה ענקים, בעצם התחילה להיות בנסיגה כלכלית ונרכשה על ידי אורקל. והניאגרה הזה, זה מעבד של אמצע שנות ה-2000, היה מעבד עם מולטיקור, מעבד פורץ דרך, והוא יכול היה להריץ באמת כמה טרדים במקביל. זה הצילום המיקרוסקופ שלו, הנה אתם רואים כאן את הליבות שלו, הליבות זה סדרה שנקראת ספארק, זה סדרה מאוד מפורסמת של חברת סן. ומה שהוא ידע לעשות זה את התרשים הסכמטי הזה, שמאוד דומה למה שגם ראינו קודם. היה לו בשביל כל ליבה, זאת אומרת, כל הדבר הזה היה משוכפל כפול 8, לכל ליבה הייתה יכולה להריץ 4 טרדים, לפי הסכמה הזאת של עוד פעם מולטיפלקסר, שאומר עכשיו איפה, איזה ערך של פרוגרם קאונטר נכנס, והכל בעצם כאן משוכפל פי 4, הרגיסטר פייל כפול 4, והדבר הזה הוא בדיוק הקונספט הזה של מולטי-טרדינג. זה כל הדברים ש... מה שמוכפל זה ה-ALU?
זה לא בדיוק. גם ה-ALU הוא משוכפל במובן הזה שהוא יכול לעשות יותר מהוראה אחת בזמן נתון, כי יש לו יחידת חיבור, כפל ועוד כל מיני יחידות. זה כתוב כאן בעצם. הנה, ALU מכיל מולטיפלייר, שיפטר, הוא יודע לעשות כמה דברים, אבל הוא לא משוכפל ממש בארבע רפליקות. זה, הפיצ'ר הזה של ה-ALU, זה הסופר סקלרי שהזכרתי קודם, שיש לי כמה יחידות ביצוע, וזה לא קשור למולטי-טרדינג דווקא. ה-ALU הוא יחיד, אבל הוא מרובה. זאת אומרת, זה עותק אחד של ALU, להבדיל נגיד מארבעה עותקים של רגיסטר פייל, אבל הוא רחב יותר, הוא יודע לעשות כמה יחידות חישוב בו זמנית. זה בעצם אותו תרשים. וזה גם, כן? אז מחשבים היום שעובדים 8 קורס, 16 אז זה כאילו 8 CPU'ים וכל CPU שלו שתי... אז שוב, תלוי, אבל למשל באמת אצל אינטל יש להם קונספט טכנולוגיה שהם קוראים לה היפר-טרדינג, שנניח אתה קונה מעבד i7, אומרים לך שזה 8 ליבות, זה לא נכון, זה 4 ליבות פיזיות, כל ליבה יכולה להריץ שני טרדים. לא, 8 ליבות וכל ליבה 2 ו-16. אז היפר טרדינג זה מכפיל ב-2, זה לא ההכפלה הזאת. ב-i7 זה 4 ליבות פיזיות ו-8 טרדים. זה מה שהם תומכים. שוב, צריך קצת לשים פה ניואנסים. עקרונית, אתה יכול לעשות מולטי טרדינג גם על מחשב עם ליבה אחת, אבל הם ירוצו בצורה סריאלית. זאת אומרת, יש פה... צריך להבדיל בין המינוח הלוגי למינוח הפיזי. פיזית יש נגיד ב-i7 8 ליבות שיכולות להריץ שני טרדים, אבל אתה יכול להריץ חישוב מקבילי גם עם 100 טרדים, רק שהם בשלב מסוים יהיו סריאליים. כן. אוקיי, אז זה אודות אותו מעבד, כאן רואים את הפייפליין שלו, לא אכנס כאן יותר מדי לפרטים. בכל אופן, ה-fine-grain multi-threading הזה, תכף גם נסביר מה זה fine-grain, זה כאילו ברמת דקות גבוהה, תכף משהו ויזואלי שיעשה סדר בזה. יש לזה יתרונות, כמו שראינו, כי זה לא צריך לבדוק את ה-dependency, כי אני בתוך הפייפליין יש רק הוראה אחת ששייכת לטרד בזמן נתון, אז אין לי צריך גם להסתבך עם branch prediction. מצד שני, יש לזה חסרונות. חסרון הוא שבשביל טרד מסוים, אני מעיט את החישוב, כי ההוראה מתקדמת בפקטור K יותר, הקוד מתקדם בפקטור K יותר לאט. הסרופוט לא קטן, כי אני כל הזמן מקדם איזשהם הוראות, אבל בשביל טרד מסוים, הוא מתקדם יותר לאט. כמובן שזה מוסיף מורכבות של החומרה, זה כתוב כאן. הנה, גם כתוב כאן שזה reduced single thread performance, כי כמו שאמרנו, בזמן... כשהפייפליין מלא, אז כל פעם רק הוראה אחת של טרד מסוים נמצאת בתוכו, אז זה מעיט אותו בפקטור N, אוקיי, תלוי בשם שם. אוקיי. והנה המחשה ויזואלית של השפע, הצירופים שאפשרי. אז בואו נסביר את זה רגע, משמאל ימין, מה יש במעבדים מודרניים. יש לנו את מה שהזכרתי כבר קודם, ואני לאט לאט אנחנו נתחיל להבין יותר את המעבד שנקרא סופר סקלרי. מעבד סופר סקלרי זה פשוט ALU רחב, שיכול לעשות כמה הוראות, זה שיש לה השאלה שלך קודם, יכול לעשות כמה דברים ביחד. אז בתרשים שאנחנו רואים כאן משמאל, יש לנו ALU, נגיד, שיכול לעשות ארבע פעולות בו זמנית, נגיד חיבור בשלמים, חיבור בפלוטינג פוינט, שיפט וכפל. אבל אנחנו לא תמיד מצליחים למלא אותו, והצבע האחיד אומר שזה טרד אחד, איזושהי תוכנית. והלבנים, הריבועים הלבנים, זה אומר סלוטים ריקים, שאני לא מצליח למלא אותם. זה כמובן מצב לא הכי טוב, או סטולים, ונעבור לתרשים הבא. התרשים הבא הוא באמת נקרא fine-grained. מה זה fine-grained? זה ניסיון באמת כל סייקל להכניס חישוב אחר. אתם רואים שהקודים של הצבע מתחלפים, במטרה להסיק כמה שיותר את הפייפליין, אבל שוב, כל טרד בפני עצמו, אין פה ערבות שהוא מצליח למלא את הפייפליין, ולכן עדיין יש לנו כאן הרבה סטולים. קורס גריין, הגס יותר,
זה אותו רעיון כמו בפיינגרין, אבל עכשיו עם פרוסות יותר רבות. אז למשל אתם רואים, הטרד הזה, הוא תופס כאן 4 סייקלים, הם באים בצ'אנקים, בפיסות יותר רחבות, לכן זה יותר גס. לעומת זה, יש את המודל של נקרא מולטיפרוססינג. מולטיפרוססינג זה בכלל שני קודים נפרדים לכל דבר, שרצים על המעבד, כל אחד משוריין עבורו חלק מהמחשב, מהמשאבים שלו, והם רצים, אתם רואים את הגדר הזאת שמפרידה כאן, אין פה אפשרות שאחד ממלא את המקום של השני. זה מקביל לגמרי ומנותק לגמרי, אין פה עניין של שיתוף משאבים או משהו כזה. זאת אומרת, הם חולקים את המשאבים, אבל לא באופנים האחרים. והתרשים הכי ימני, שזה המעבד המודרני, ה-SMT, זה נקרא, מנסה להגיע למיצוי הכי גבוה של הפייפליין. זאת אומרת, הכל אפשרי, אנחנו נשפוך, גם ננסה לאכלס כמה שיותר את ה-ALU שלנו בטרדים שונים, בצד זמן נתון, ולכן אתם רואים כאן שאת קודי הצבע שהם גם ברמה האופקית נמלים את המעבד. עד כמה שניתן, גם פה זה לא 100%, כמו שאתם רואים. השקפים האלה הם בעצם זהים, רק באמת יש פה את המינוח של בזבוז ורטיקלי אנכי ואופקי. מה שפה אנכי, זה בעיני המתבונן, זה צריך אולי לסובב את התרשים, לא חשוב. בכל אופן, זה לא באמת מוסיף עוד פרטים על התרשימים הקודמים, חוץ מהמינוח הזה של האנכי ואופקי, והבזבוז של הסלוטים. אוקיי, אז דיברנו ככה על רגל אחת, גם על הקונספט הזה שנקרא Fine Grain Multi-Threading, ועכשיו סוף סוף אני אולי צריך למחוק את זה מקודם, כי בניתי, עשיתי בילדאפ עם הרבה מתח לברנץ' פרדיקשן, ולא הגענו לזה עד עכשיו בעצם. זה הנושא של, מסוף המצגת הזאת, והחלק הבא של המצגת, זה בעצם חיזוי הסתעפויות, שזה אירוע בפני עצמו. אני אקדם עוד טיפה, אני אחר כך אעשה הדגמות, ואחר כך אני אדבר על תרגיל הבית. אוקיי, בואו נראה שוב איזשהו קטע קוד עם אנימציה, מה בעצם קורה כאן. רק תשימו לב, זה מין פסאודו-אסמבלי כזה, מה שכתוב כאן. זה לא אסמבלי מדויק של שום מעבד מסוים, אבל אנחנו מבינים את המשמעות. LD זה load, משהו מתוך כתובת ש-R0 מכיל לתוך רגיסטר 1. כאן יש איזה קבוע מספרי 1, שאני מחבר אותו עם R2, לתוך R2. יש פה איזשהו תנאי branch 0, לא ברור, לא ברור כל כך מי נגד מי, בכל אופן זה יהיה לכתובת אחד, זה מין פסאודו קוד כזה, ואחר כך עוד המשך של הוראות. ופה אנחנו רואים את הדיאגרמת הטיימליין של הביצוע, בחלק הזה, ועכשיו אני אלחץ ונקדם את התחשיב, בכל אופן אנחנו, ברור לנו שההוראות הראשונות הן סדרתיות, פאץ' של ההוראה הראשונה, דקוד של ההוראה השנייה, ועכשיו אנחנו מגיעים לאתגר, מה קורה בשלב הברנץ'. אז קודם כל, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים למלא כאן בברנץ' דילי סלוט, אין לנו ברירה, ואנחנו מתקדמים. אז איבדנו סייקל אחד או יותר, אם פה זה קורה הצירים, עוד פעם, הציר האופקי כאן זה ציר הזמן בסייקלים, והציר האנכי זה בעצם התקדמות הביצוע של ההוראות השונות, לפי קודי הצבע של הצד שמאל. אז זה הפייפליין? כן, כן, כן. אז במקרה הזה, נניח הברנץ' מתברר אחרי הסייקל השלישי, יש לי כאן 3 סלוטים כאלה, אני לא יכול לעשות שום הוראה אחרת, זה המצב ה... אוקיי, לקחו את זה כאן לאקסטרים, לא יודע, בכל אופן 4 סייקלים, זה לא כרגע כל כך חשוב, אבל כשנגמר האירוע הזה, אני יכול להבין, אוקיי, זה כנראה היה not taken, ואז אני לוקח אוספת של ההוראה, הוראת העד, ואחר כך אני מוסיף את המולטיפליי, הלוד וכך הלאה, ואני מסיים את זה. לא דבר טוב כל כך, בגלל הסלוטים המבוזבזים האלה. בואו נראה גרסה, אולי יותר יעילה. אם היא יודעת שהברנץ' הזה הוא not taken, אז אני יכול להיפטר מהסלוטים האלה ולמלא את פקודת העד הזאת, R3, הרבה קודם, 4 סייקלים קודם, שזה בעצם מה שרואים בתרשים התחתון. שוב, זה כרגע תיאורטי, אם היה ניתן. והמשמעות היא לחסוך 4 סייקלים,
14 כלים מתוך 12 זה 30%. כן, בהנחה שעשינו את החיזוי, נכון. כן, נכון. אם לא, זה הרגע לא, יכול להיות, אם לא בטוח, יכול שהייתי... לא, לא. לא, קודם כל, הסטול הזה, אין פה שאלה אם כן או אם לא, כי הסטול ימתין עד לבירור של השאלה. אוקיי. עכשיו, צריך להבין, באמת, אם אני עושה חיזוי, חיזוי מוצלח ראינו בשקף הקודם, זה הופך את זה לשמונה סייקלים, אבל אם החיזוי שגוי, זה נקרא מיספרדיקשן, פרדיקציה שגויה, במקרה כזה, זה נקרא פנלטי, יש לי כנס. עשיתי הוראות שלא הייתי צריך לעשות אותן, ואני צריך לבטל אותן. מה הכנס? אנחנו נראה עכשיו באנימציה, זה כמות מסוימת של הוראות עד שלוקח לברנש להתברר. אז מה שקורה כאן כרגע, אני בעצם הכנסתי לתוך הפייפלן הוראות שלא הייתי צריך לעשות אותן. לכן אני צריך לבטל את כל ההוראות האלה שיושבות לי בתוך הפייפלן, הם לא הסתיימו, אם החיזוי היה לא נכון. זאת אומרת, יש לי כאן עוד פעם משחק של סיכון מול רווח מול תועלת, אם אני מצליח בחיזוי, נפלא. אם טעיתי בחיזוי, אני משלם על זה כנס. עכשיו רק השאלה, אם אני יודע לעשות חיזוי שישתלם לי, כי הכנס יכול להיות יקר. אז אומר לבטל אותם? לבטל אותם זה אומר שאני את ההוראות האלה לא מכניס, לא שומר את התוצאות שלהם. הם לא נכנסים, לא נכתבות, זה לא מצב ארכיטקטוני, אני לא כותב את זה לרגיסטר פייל, אנחנו עוד נראה בהמשך, אבל אני באמת כאילו עושה להם דלית, אני פשוט מעיף אותם. רגע, לא מצב, כאילו, אם יש לך כבר, עושה לך דברים בפייפליין, עכשיו אתה צריך רק לבטל את מה שאתה צריך להחזיר למה שהיה לפני, לא? לא, כי ההוראות האלה הם לא הסתיימו, הם בתהליך, זה לא פיקס... תשאיר לך משהו ברגיסטר. לא, שנייה, קודם... עוד גלים מסוימים. רגע, בוא נראה. כרגע ההוראות האלה לא הסתיימו. יש לנו כאן הוראות של עד, R-type, הם לא הסתיימו. הסתיימו, אבל עדיין עשו דברים, הם היו בדרך. הם היו בדרך, נכון. זה אנחנו מסכים, הם היו בדרך. לא, הם לא שינו את המצב הארכיטקטוני. אז זהו. הם לא שינו, הם שינו את הרגיסטרים שנמצאים בבאפרים בין דרגות הפייפלן, אבל הם לא שינו את הרגיסטר פייל. שזה הקודש הקודשים בסופו של דבר. הרגיסטר פייל זה המצב הארכיטקטוני. כל עוד הוא נכון, אז מה שקורה בדרך, זה מה שאמרנו, המיקרו-ארכיטקטורה עכשיו היא כבר לא מכונת פון נוימן. מותר לי לעשות כל מיני שטויות במרכאות, אבל ברגע שאני רוצה לשאול באמת מה קורה, אני מסתכל לפרוגרם קאונטר, ואני מסתכל לרגיסטר פייל ולזיכרון. והדברים האלה פשוט יימחקו, אין להם עקבות. בסדר? אנחנו נחזור על זה. בכל אופן, אז במקרה כזה, יש לי, זה נקרא פנלטי, אני משלם פה בסייקלים שבזבזתי, ואני צריך, ואיבדתי את הזמן הזה, ואני עושה את זה מחדש. הנה עוד דוגמה. יש לי כאן B1 ו-B3 שתי אופציות, אחת מהן נכונה. בואו נראה מה קורה כשיש לנו פייפליין, ועכשיו תשימו לב, זה פייפליין עמוק. זה לא המיפס הרגיל שלנו, יש כאלה. אגב, יש להם, בגלל שזה מרובה בדרגות, יש להם כל מיני שמות שהם יהיו חדשים לנו, אבל זה פייפלן אפשרי. אז מה שקורה כאן, אני עושה את A. A אין איתו ספק, ואז נניח שאני הולך על B1. הולך על B1, אני מתקדם אחר כך D, E ו-F, כי זה מה שזה סדרתי ואין ספק, ואני מתקדם ככה, אין לי כאן יותר הוראות, אבל באיזשהו שלב, בסוף, מתברר לי שטעיתי בחיזוי. הייתי צריך לקחת את B3. עכשיו אני מוודא, הגעתי לשלב שאני יכול להגיד אם זה היה נכון או לא, והתברר שזה היה מיספרדיקשן, אז אני צריך פשוט למחוק את כל מה שעשיתי. את A לא, כי A בסדר, אבל את כל מה שמתחת ל-A, אני צריך לחזור על זה, כי אני צריך לעבור דרך הענף השני. ואם כמו בדוגמה הזאת, בדוגמה הקודמת, כבר התוצאה של הפרדיקשן באה אחרי שכבר סיימת את האקסקיוט, אז אתה מחכה עם ההוראות עד שאתה מקבל את החזרה של האקסקיוט, של הפרדיקשן, או שאתה ממשיך כאילו... אני לא יכול לחשוב על שום דבר אחר חוץ מהוראה, נגיד, של הסתעפות שפתאום הגיעה. לא, כמו שהדוגמה הקודמת, שחיכית, אבל אמרת, עדיין לא שינו מצב ארכיטקטוני.
כן. ככה יצא. לא, לא, רגע. אבל אם כן יוצא שמשתמשים. בדוגמה הקודמת, אלה כולם הוראות ארוכות. לא, זה הוראה ארוכה. הוראות R-type הם ארוכות. לקח הרבה זמן לפרדיקשן להגיע, אבל כבר הגיע ההוראות, אחת מההוראות, האל הגיע כבר לשלב הסופי. לא, אז קודם כל אנחנו נראה שיש עוד... אנחנו נראה בהמשך שזה לא בדיוק עוד התמונה הסופית המלאה של מעבד שאנחנו נסיים איתו את הקורס, ויש לזה עוד איזו התייחסות. אבל חשבתי שאתה רוצה לשאול משהו אחר. נניח שאחת ההוראות הבאות היא הוראת הסתעפות נוספת, אבל לא מותנה. היא הוראה קצרה בוודאות. נניח הוראת ג'אמפ. זה בוודאות היה יכול לקרות. נכון, אז פה יש לנו באמת בעיה. אם אתה נותן נניח 10 ג'אמפים כאלה אחד אחרי השני ברצף, אני לא יודע למה לעשות את זה, אבל נגיד, זה לא מתאים לדיון הזה. אז אנחנו נראה, אבל בכל אופן, בואו ניקח רגע את השדירה הקומונלית הסבירה, נעזוב רגע מקרה קיצון שאולי יש כאלה, אנחנו מבינים שאם אנחנו טעינו בחיזור, אנחנו צריכים למחוק את העבודה הלא נכונה שנעשתה. אוקיי, אז רגע נגמור את התרשים הזה. שמה, שחיזוי לא נכון? לא. אני אומר לא, כי הייתה השאלה, האם יכול להיות איזה תרחיש, שזה יסתיים, לא יסתיים? כי פה, הנה, הגעת ממש עד הסוף, ואז נגידה זה לא נכון. אני אומר, אם זה עוד אחד, עוד קלוק אחד, ואז כבר הוראה הראשונה, אתה כבר יוצאת לאקסיק. כאילו, כבר הייתה משנה מצב הקטקטון. שוב, תלוי. הנחה כאן שכל ההוראות ממלאות לכל הפייפליין עד שהן מסתיימות. יש איזה חסם עליון כזה? לא, לא. אז אני אומר, אני עונה לשניכם. D, E ו-F לא הסתיימו לפני B1 או B3. אז דואגים לזה שזה בעצם, כאילו, עושים סקוד? לא, אז בסדר. אז יש לנו איזושהי בעיה. אני לא יודע. אז אני כרגע, כל הדוגמאות הן הוראות בכוונה שלוקחות את אותו אורך. 5 תחנות נגיד במיפס, או את ה-13 שיש כאן. בוא נסתפק רגע בזה, ואחר כך נראה... לכן אני כאילו קראתי לזה מקרה קיצון, אבל יכול להיות שאתם צודקים, וזה לא כל כך תופעה שולית. הנה, אתם רואים כאן רק דוגמאות של שני מעבדים מפורסמים, שפנטיום 3 ופנטיום 4, פייפלנים ארוכים, 10 דרגות ו-20 דרגות. אז במקרה כזה, מיספרדיקשן עולה המון סייקלים, יותר מאשר במיפס הפשטני שלנו. לעומת זה, המעבד ARM, אתם מכירים, לא מכירים, ARM Cortex M0, ARM זה חברה שעושה בהרבה מעבדי אמבדד, שנמצאים באמצעי בקרה כלשהם, וגם בטלפונים שלנו. M0 זה הכי הכי low, במובן שהוא... מעבד מאוד צנוע, צנוע באנרגיה, והוא מכיל פייפלנים שתי דרגות. אז הדיון שלנו הוא לא כל כך מתאים לדברים מהסוג הזה של שתי דרגות, אבל זה גם לא מעבד שעושה באמת, הוא לא נועד מראש לשבור שיא העולם בביצועים, אלא להיות חסכוני ופשוט וזול. אוקיי, בואו נראה עוד פעם איזושהי דיאגרמת זמנים, מה אנחנו רואים כאן. תוצאה של הסתעפות מתבררת בשלב ה-ALU. טוב, למה לקחו את זה לשלב הזה? יש לי בעיה עם התרשימים האלה. בכל אופן, אנחנו מבינים כבר שכל ההוראות, אם היה לנו חיזוי לא נכון, אז אנחנו צריכים לבטל את כל מה שבא לאחר מכן. אוקיי. ואז ממשיכים מאותה נקודה. אני רוצה לעשות לכם איזושהי הדגמה, ככה להשאיר אתכם עם, גם עם איזושהי דוגמה מעניינת, וגם לדבר על התרגיל בית. אז אני אעצור כאן, נמשיך מהשקף הזה בשיעור הבא, ובואו נראה דוגמאות מעניינות. חומר למחשבה. אני אומר חומר למחשבה כי הם לא חד משמעיות כמו שהייתי רוצה, אבל... אני מעדיף להראות לכם את דברים שדיברנו עליהם, ולראות אם הם באמת עובדים או לא. אז בואו נסתכל, קודם כל אולי על מקרה ראשון, של מה שהזכרנו קודם,
loop unrolling. Hang on. אוקיי. יש לי כאן קוד, אולי נפתח אותו מהר. לא, נעשה קודם את הראשון. קוד אין. מה זה כל האותיות? הכי בשמאל, ה-DRX, תבואו לעיבוד מקבילי, אני מסביר את זה שם. זה הרשאות גישה לקבצים. רק... זה write, read. ו-execute, כן. כי זה עבורי, עבור הקבוצה שאני שייך עליה ושאר העולם. זה שלוש משפחות של הרשאות. אוקיי, תראו, יש כאן קוד. הקוד הזה, יש לי כאן איפה הלולאה שלי. אני לא... אני לא רוצה, לא, זה ייקח לי, בואו נחפש רגע, אני אעשה רגע פאוזה, אני אחזור לזה בשיעור הבא, בואו נחפש אולי דוגמה יותר כלילה, כי אחרת אני לא אספיק למצות את זה, בואו נראה מה עוד יש לי כאן. דוגמה מעניינת, אבל לא למדנו את זה עדיין, אז... הברנץ' פרדיקשן, אנחנו, זה שבוע הבא, ופרדיקט אקסקיושן בעצם הראיתי, טוב, הראיתי את זה קודם עם הקומפיילר אקספלורר, אז בואו נעזוב את זה גם. אני אציג לכם רגע את תרגיל הבית, ואם יש זמן, אז נהפוך את הסדר. תרגיל הבית השני נמצא במודל, והוא בעצם עובר על החומרים האחרונים שהצטברו, לדעתי מהתרגיל הראשון, ומכיל כמה שאלות, והם אלה. קודם כל, אתם זוכרים שדיברנו על מעבד מולטי-סייקל, ודיברנו שם על הדיאגרמת ה-FSM שלו. אז השאלה הראשונה עוסקת בלהרחיב את הדיאגרמת ה-FSM הזה, כדי שיתמוך בעוד שתי הוראות, Jump and Leak ו-Add Immediate. אז מה שאתם צריכים לעשות, זה בעצם לרשום את ה-RTL, כאילו מה המשמעות הפונקציונלית של ההוראות האלה, נניח PC שווה PC ועוד 4 ועוד משהו במקביל, לעשות תרשים עדכני. בעצם אתם יכולים לקחת את התרשים של 10 התחנות, הסטפס שעשינו עד היום, ופשוט להוסיף עליהם את העיגולים החדשים, כדי שזה יהיה תרשים מעודכן, וגם בעצם לעשות איזשהו שינוי בדאטה פס שיתמוך בזה. זו שאלה ראשונה. אז לא, קופי, צילום מסך מהמצגת. עזוב, זה עניין של עריכה, תשתול את זה בוורד ותוסיף עוד עיגולים. זה פשוט דווקא, זה פשוט. שאלה שנייה, יש לנו מעבד MIPS, מולטי-סייקל, לחשב את ה-CPI. יש לנו פה קטע של קוד, שעושה את מה שאתם רואים כאן. מה כתבתי כאן? בעצם, jump while, אוקיי, יש פה איזה לולה שמטיילת, ואתם צריכים לחשב את ה-CPI בשביל מעבד המולטי-סייקל. אוקיי. אני חושב שאין עם זה בעיה בעצם, רגע. כן, לא, בסדר, כן. הלאה, שאלה שלישית, עוד פעם יש לנו כאן איזשהו קוד, אסמבלי קטן. השאלה השלישית עוסקת בעצם בלזהות מצבים של Data Dependency. אתם זוכרים, יש לנו שלושה סוגים של Data Dependency, זה לא Control Dependency. אבל שואלים, בסייקל החמישי, מה יקרה? לא בהתחלה, זאת אומרת, צריך לקחת דף ועיפרון ולקדם את ההוראות האלה ולראות בסייקל החמישי מה קורה ולרשום את זה. מה
סליחה, לאיזה שאלה? יש כותרת של דן. כן. ויש גם כאילו את הידיים. הסולמית זה קומנט. לא, הדן עצמו מופיע גם, כאילו, כתובל או משהו, אבל... הדן, כן, זה סוף הסיפור כאן, מה שיש הלאה לא מעניין, כאילו. כן, בסדר, אני כאילו טוען כאן לתוך S0 את דן. לא, אבל איך אתה יכול להניח שזה דן, זה משהו ספציפי. אני לא יכול להגיד, אני לא מחליט עליו, שמתי אותו פתאום. הוא עלי בדן, לא יכול להגיד. אני באמת לא זוכר למה התכוונתי בקומנט הזה. אולי זה לא מהותי, תתעלמו מזה. נראה לי שזה... לא, לא נראה לי שזה... זה בגלל ההסתעפות כאן. כן. זה לא יודע איך הוא ארד, זה משנה. ואיזה עולם הוא יכול להיות ארד? כן, אבל דן, ארבע זה לא כתובת חוקית, אבל בסדר, נכון, זה הכוונה, שזה... יש פה מונה כלפי מטה, אוקיי? תחשבו על זה קצת, אם אתם מוצאים שיש פה איזו בעיה מהותית, תכתבו לי. אוקיי, השאלה השלישית כאמור זה לחשב מצבי דיפנדנסי בנתונים, בסייקל החמישי של השעון, וזה גם דבר פשוט. עכשיו, השאלה הרביעית והאחרונה, פה באמת עשיתי לכם תרשים שאתם יכולים לשכפל אותו. יש לנו כאן תרשים סכמטי של פייפליין, ואתם רואים את השני צבעים האלה, זאת אומרת, זה פייפליין שיודע, של מעבד מסוג שיודע לכתוב ולקרוא באותו מחזור שעון, וכאילו שכפלו אותו כרצונכם. ומה שאתם מתבקשים בעצם לעשות כאן, זה, זאת אומרת, יש לנו מעבד שמכיל את ה-forwarding, אז מה, השתמשו בתרשום והראו, כן, אז פשוט מתבקשים לצייר את החיצים של הפורוורדינג, הכי טובים שאפשריים בהתאם למה שלמדנו, בשביל הקוד הקצר הזה, ואתם רואים, יש פה כל מיני תלויות, אז אתם יכולים פשוט לקחת את התרשים הזה, לשכפל אותו נגיד 5 פעמים, וכל פעם להזיז אותו סייקל אחד כדי שתוכלו לצייר את החיצים. אז פה כן, נדרשת פה עריכה, אבל זה PDF, אתם יכולים לקחת כאן, לצבוע את הבלוק הזה, לעשות לו copy-paste ולהזיז אותו, למחזר אותו, ואז להוסיף עליו את החיצים. כמו שאתה עושה את המצגת כמה פעמים. כן, כן, זה אותו רעיון, אין פה שום דבר חדש. זהו, זה התרגיל. עכשיו רק בואו נסתכל עוד פעם באתר הקורס. עשית שהוא רק מפתח מ-9. עשית שהוא רק מפתח מ-9 היום. כן. מ-9 זה עוד 5 דקות. אם נסתכל רגע על אתר הקורס, אז... התרגיל הזה ניתן היום, והוא להגשה עד שיעור 10, כלומר יש לנו כאן שבועיים. ואז אחר כך יש לנו את התרגיל האחרון. עוד משהו לגבי זה? לא, אני חושב שזה התרגיל. נכון. בסדר, אז אפשר להגיש אותו עד המבחן, מתי שתרצו. זהו, אני מציע שנסיים כאן. יש לכם שאלות או משהו, אז אתם יותר מוזמנים. תוכלת את התרגיל הבא לפני הקשר של התרגיל הזה? שמספיק קראת עליו לפני... כן, אבל יכול שלא יהיה לכם את הרקע, אז בגלל זה אני... בוא נתחיל חלק ממנו. אוקיי, בסדר. או שתתן לנו להגיש עד המבחן. זה אמרתי. גם זה וגם זה. אני יכול לתת לכם להגיש אותו עד המבחן ואפילו אחריו, אבל אתם לא תקבלו פידבק עליו לפני. זה אולי חיסרון. עדיף נראה לי לפרסם אותו. בסדר. אני מסכים. לא צריכה להיות בעיה עם זה. אני ארשום לי, אני אפרסם אותו קודם. והמבחן הוא, יש לו איזה... המבחן נאמר לשאלות שאתה נותן פה בעבודות. המבחן, אני אמרתי קודם, המבחן, אני אתייחס אליו בשיעור האחרון, כי אני עוד לא יודע לכמה נגיע, אבל ברמת המורכבות, אז יש לכם את ספרי הרפרנס שלנו, יש שם תרגילים, זה משהו בסגנון של מה שאתם פוגשים בספרים. אתם מוזמנים להסתכל בספרים האלה, יש שם הרבה תרגול. כן, שני הספרים של אנסי פאטרסון ואריס אנד אריס, זה הרפרנסים שלנו. משהו ברמות האלה. בסדר? אוקיי.
אוקיי, אז שיהיה לנו סוף שבוע טוב. מה אנחנו אומרים על הדן הזה? הכתובת היא לא משנה שהיא לא חוקית, זה פשוט איזשהו אקומולטור שסופר. זה לא משנה שזה לא כתובת חוקית, זה לייבל עכשיו, ומה שהוא עושה יש לו ערך מספרי שהולך ויורד בתוכנית. אז זה כתוב בזה כארבע? כן, כן. כן? כן. זה בדיוק זה.